עובדים, עניינים. כן, נכון. אז זה גם תשובה. זה כמו נגיד שיהיה לך אוצר מאוד גדול. זו שאלה ראשונה. לא, אני מסתכל על אחרים. אתה שאלת פה כמה שאלות. אתה שאלת שני היבטים. אתה שאלת אחד, השאלה השנייה שלך הייתה האם אתה ייחודי. השאלה הראשונה הייתה את ההסבר של איכות ביחס לכמות. האם משהו שהוא איכותי במרכבות, האם זה אומר שיותר אנשים אמורים להבין אותו נניח? נניח. אז נתתי לך זווית שאומרת, זווית מסוימת, שמרקש לזה מלא תשובות, אבל, או מלא הסברים או פירושים, זווית מסוימת אומרת, תקשיב, זה יכול להיות מאוד טוב, אבל גם קשה ליישם את זה. זה כמו נגיד, כולם היו רוצים להרוויח הרבה כסף, אבל כמה אנשים מרוויחים הרבה כסף? אז זה לא בגלל שזה לא טוב, בגלל שזה קשה. למה קשה ליישם את זה? למה אתה לא מיישם את זה יותר? בגלל שאני מספיק שכל אולי. אז הנה, אז קשה להשיג שכל, ולהשיג שכל זה קל או קשה? אני מניח שקשה. כי רוב האוכלוסייה היא לא בכזה מנת משכל הכי גמר. יש איזשהו... כמו נגיד להיות דוקטור, נגיד להיות דוקטור לפיזיקה ולזה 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 במקביל. זה אפשרי? זה אפשרי. כמה אנשים יש להם את זה? מספר קטן. למה? כי זה קשה. אז זאת אומרת... רוב האנשים לא מיישמים את הדברים, א' בגלל שאין להם מספיק שכל אולי. יש הרבה סיבות, תאמין לי, לכל דבר יש הרבה סיבות. תסתכל, נגיד לדוגמה איש עשיר, כמה אנשים עשירים יש בעולם? כמה אנשים הכי חזקים יש בעולם? לא הרבה. אז כאילו העולם בנוי בצורה שהוא מחולק, שיש לך שני קצוות, בקצוות בדרך כלל אין הרבה, ובאמצע יש את רוב השכיחות נמצאים באמצע, נכון? זאת אומרת, ככה העולם בנוי בכל התחומים, זה לא משהו שהוא... זה בכל תחום. זאת אומרת, תחום בדרך כלל ככל שהוא יותר פופולרי, אז זה אומר ש... בדרך כלל זה רמה שלו יותר נמוכה, משהו כזה. משהו מעין זה. מה שאני מנסה להגיד, שהעולם מלכתחילה הונדס בצורה כזאת, וזה לא בהכרח רע. מה הכוונה? זה מתחבר למה שהרבה פעמים מוסבר, ש... אלוהים במרכאות, המציאות במרכאות, אם הוא היה רוצה, אם היא הייתה רוצה, הייתה יכולה, בבוקר כולם קמים, כולם מבינים הכל, יודעים הכל, חכמים, שמחים, מאושרים, הרי יכולה לבנות, הרי היה יכול להיווצר, להיברא, לא משנה, מנגנון, שכולם יחייכו, זה גם אפשרות, נכון? מה האמת? שאולי יש מקום כזה, אבל פה זה לא ככה. עכשיו למה? זה אפשרי, אבל מי אמר שזה יותר טוב? זאת אומרת, מי החליט שזה יותר טוב שכולם ידעו הכל. אף אחד לא החליט, זאת העובדה שאף, לא כולם מבינים הכל. אם ככה, לא, אבל מה שאני מנסה להגיד, שגם משהו שהוא מאוד הכרחי, יכול להיות שמלכתחילה יש במנגנון מכשולים לאדם להשיג את מה שהוא באמת צריך. יש כאילו סוג של משחק כזה, ונגיד הדלת נמצאת שם. והמשחק, כדי לשמור על קיומו, מארגן את זה בצורה כזאת ש... רוב האנשים הלכו לחפש דברים אחרים ולא את מה שהם צריכים. אז תגיד, רגע, אבל אם כולם צריכים לצאת משם, למה אין שם הרבה אנשים? כי מי החליט? אולי כאילו זה כל הקטע, שכאילו שזה יהיה טוב ושזה לא... אוקיי, זאת המסקנה שלי, שאנחנו נמצאים באחד הקצרים. לא, לא, עכשיו מה האמת? שזה באופן יחסי זה נכון, אבל מה האמת? שגם אם אתה פה, כאילו כל מה שאתה חושב על אנשים... אפשר גם להגיד אותו עליך, זאת אומרת, כאילו בוא תיקח את הסיפור, זאת אומרת, למה אין הרבה אנשים, נניח, באופן יחסי למה שהיית מצפה, אבל אפשר עכשיו לקחת את זה עליך. את מה, איזה? את הסיפור? מה אמרת? אתה תיארת תהליך, לקחת תהליך, אמרת, יש ידע מסוים, למה לא הרבה אנשים יודעים אותו, כן. נניח. כן. אבל עכשיו אפשר את אותו תהליך שהוא כאילו מחוץ עליך, להלביש אותו עליך. מה זאת אומרת להלביש אותו עליך? אפשר להגיד, אוקיי, למה שמעת אותי כל כך הרבה פעמים ועדיין הבנת כל כך קצת? זה בעצם אותו סוג של, זה בעצם אותו שאלה. אוקיי, נניח שזה קצת, הבנתי יותר. הבנת פחות מקצת. יחסי. באופן יחסי למה שצריך, אתה יודע. עדיין מהחיתולים. נמשיך. נניח. נניח. באינקובטור עדיין. כן. אבל מה אני מנסה להגיד? אני מנסה להגיד שזה אותו מהות של שאלה. כי זה כאילו, כי יש משהו שרבי נחמן אמר, הוא אמר, אני כזה סוד, שגם כשאני מגלה את הסוד זה נשאר סוד. כאילו, וכי מה אתה חושב? שאחרי שאנחנו מדברים, אתה כן מבין? גם עכשיו אתה לא מבין. אתה אומר, איך הם לא מבינים את מה שאתה מבין? ואתה מבין? הרי גם כשאתה חושב שאתה מבין, אתה לא מבין. מי מבין יותר? אני מבין יותר. אתה חושב שאתה מבין יותר? אני חושב שאני מבין. אבל מה האמת שאתה מבין יותר? אולי הם מבינים יותר ממך ולכן הם לא פה.
אני לא חושב את זה. ברור שאתה לא חושב את זה, גם הם לא חושבים, גם הם לא חושבים שהם לא חכמים, שהם לא פה. כל אחד חושב שהוא חכם. בקטע הזה דווקא אני בטוח, כי אני... בטוח, זה היה מחויב. אני בטוח ב-X אחוזים, לא משנה. אני רואה את ההתנהגות שלהם. וכשאני מסביר, וכשאני מסביר משהו, או נניח מדבר עם מישהו, ובסוף אני רואה את ההבנה אצלו, זה אומר שבתחילה... אתה רואה את ההבנה אצלו? אולי זה הפוך, אולי... אולי זה בדיוק הפוך. מה? אתה פוגש אנשים חכמים, יותר ממך, כאילו מה אתה טענת? אתה סיפרת שאתה פוגש אנשים מסוימים, שאתה רואה שהם לא מתנהגים בחוכמה, ואז אתה מסביר להם, פוקח את עיניהם, ואז הם אפילו מודים לך, אומרים לך תודה, שהסברת לנו ומסכים לך, מבינים, נכון? עושים את זה. עושים את זה. אפילו אומרים לך תודה בסוף. נניח. נניח. אולי מה ש... זה מה שאתה חושב שקורה, אולי מה שבאמת קורה זה הפוך. אתה פוגש אנשים חכמים, יותר ממך, שהם בכלל לא מתעסקים בשאלות שלך. ועכשיו אתה בא ואתה משוגע כל כך גדול, שאפילו את החכמים אתה מצליח לשגע, ואז אחרי שאתה משגע אותם, אז הם מסכימים איתך מרוב שצריכת לשגע את החכמים, ואז אפילו הם עוד כל כך השתגעו שדברו לך תודה. אולי זה בכלל הפוך הסיפור. מה הפוך? הם עושים מה שאני אומר, אז מה, הם השתגעו? כן, אולי זה בדיוק הפוך. זה לא שאתה יותר חכם והם הקשיבו לך ולהיו חכמים, הפוך, אתה יותר טיפש ואתה דרדרת אותם להיות יותר טיפשים. אבל יש מבחן תוצאה, בהתחלה היה להם רע, בסוף טוב. אבל מי החליט מה זה טוב ומה זה רע? אולי הפוך, אולי עכשיו רע להם, הם רק חושבים שטוב להם. גם קודם חשבו שטוב להם, לפני שדיברת איתם, נכון? אם אני מסוגל להפוך אותם להגדרה של משוגעים, והם עושים מה שאני אומר, אז זה אומר שהשפעתי עליהם. תעצור, תעצור, אתה אמרת, אני ראיתי שהם הגיעו להבנה. או משהו כזה, נכון? עכשיו, איך תודה? עכשיו, להגיד הם הגיעו להבנה, זה עובדה או פירוש? זה פירוש. זה פירוש. כי רגע, הם חושבים משהו מסוים, אם זה הבנה, אולי זה אי-הבנה, אולי אתה צריכת לטשטש אותם, ועכשיו הם באי-הבנה. הם עושים מה שאני מבקש? הם עושים, דברי שהם עושים זאת עובדה, זה לא פירוש. זה נכון, זה עובדה. ולכן, הם שמעו לי, זאת אומרת, השפעתי עליהם. זאת אומרת, היה לי מספיק שכל כדי להשפיע. לא, מי החליט? אין להם מניפולציה. מי החליט שזה שכל? אולי מספיק טיפשות? לא משנה, אני אשפע. לא, אבל מי החליט שזה אמת? מי החליט שזה שכל? אולי זה טיפשות. שמה, שהם עושים מה שאני אומר? כן. אולי זאת המטרה, שאני אוכל להשפיע, וזה לא משנה לי מה הם עושים. אם זה לא משנה לי, זה הכל בסדר. רק אל תחשוב, לא, תקשיב. אתה יוצא מנקודת הנחה שפה זה מייצג משהו יותר חכם. איך הכל התחיל? אני אמרתי לך שגם אתה כאילו שאלת שאלה, אתה אמרת, אם זה משהו נכון, או מאחר שזה נכון, אז למה לא הרבה אנשים יודעים את זה? נניח משהו כזה, בסדר? אז אמרתי לך, כן, וגם אתה, זה אותו שאלה אפשר לשאול לגביך, איך יכול להיות שהסברתי לך כל כך הרבה דברים, כל כך הרבה פעמים, ועדיין לא תפסת את זה. ואז אמרת שבאופן יחסי כן תפסת את זה. אז אמרתי לך, למה אתה חושב את זה? אז אמרת, כי אתה חושב שאתה יותר מאחרים. ואז שאלתי, לפי מה אתה חושב שאתה יותר מאחרים? אולי אתה טיפש יותר מאחרים. איך אתה יכול לדעת שאתה יותר חכם מאחרים? או למה אתה חושב שאתה יותר חכם מאחרים? על בסיס מה? על בסיס זה שאני יכול להשפיע על מישהו? זה הגדרה של חכם? בין היתר, לא. ומי החליט את זה? אתה החלטת שזה הגדרה של חכם, שמי שמשפיע על אחרים הוא חכם, זה אתה החלטת? זה מה שמקובל. מקובל בין מי? בעיני השוק. והם חכמים? ומי החליט שהם חכמים? גם אם זה נכון, קודם כל מי החליט שזה נכון, וגם אם זה נכון, מי החליט שהם חכמים? אם יש לך בטלוויזיה בדרן, שהוא גורם לכולם לצחוק, זה אומר שהוא חכם? אולי הוא קוקו והוא מצחיק את כולם, הוא פונה לחלק הלא חכם שבהם ודרך זה שולט בהם. אז ההגדרה של חכם, לא נתעכב עכשיו על ההגדרה של חכם. לא, זה חשוב, כי אתה חושב שאתה יותר חכם מאחרים. אז לא, רגע, את המילה חכם. אם אני מצליח להשפיע על אחרים, זאת אומרת שאני, יש לי השפעה יותר גדולה על אחרים. אם אני מצליח להשפיע... טוב, גדולה ממי? ביחס אליו. אם אתה בודק את כל האנשים שמנסים להשפיע על אחרים, אבל מי החליט אולי הם לא רצו להשפיע עליך? אבל זה, אני רואה את העובדות בשטח. אם אני מצליח להשפיע יותר מאשר מישהו אחר... והם ניסו להשפיע אבל לא הצליחו? אז מה המדד? צריך לבדוק משהו ביחס למשהו. אם ילד קטן יבוא ויגיד, אם ילד קטן, אתה נגיד יש לך כדור ביד, יבוא ילד קטן, נגיד לך, תביא לי את הכדור, והוא ייקח ממך את הכדור. הוא ייקח את הכדור כדך, אתה תיתן לו. ואז הוא גידה, תראה, יש לי יותר כוח ממנו. רציתי את הכדור כל פעם שאני רוצה, הכדור אצלי בסוף. מה זה מושא שלו יותר כוח ממך? לא, כשאני מדבר על השפעה... או אתה פשוט לא רצית בכלל להחזיק את הכדור, אם היית רוצה או לא יכול לקחת. אני מדבר על השפעה מנטלית ולא פיזית. זה מה ש... אבל הם ניסו להשפיע? אני לא יודע. אני רואה מה זה מנסה. אני רואה שאני מצליח להשפיע מנטלית על אחרים, לעשות... בוא נניח, נגיד שהיה לך דיון עם אנשים והתווכחתם, ובסופו של דבר הם הסכימו איתך. כן. או לפחות אתה חושב שהם הסכימו איתך.
אוקיי, אז מה זה אומר? שביחס לאותם אנשים, אתה יודע להשפיע עליהם יותר מה שהם יודעים להשפיע עליך. זה עובדה. אני מוריד את המילה חכם. זה עובדה. זה עובדה. נכון. מה זה אומר? זה טוב? זה רע? אתה יודע, עגבניה רקובה אחת יכולה להשפיע על המון עגבניות אחרות. נכון, לא אמרתי שזה טוב או רע, אבל זאת עובדה שאני מצליח להשפיע... אבל כשאתה רצית להרגיש שאתה ייחודי, רצית להרגיש את הייחודי בקטע טוב או בקטע רע? בקטע טוב. יפה, זאת אומרת, יכולה להיות עגבניה אחת שתקלקל את כל העגבניות. לכן, אמרתי, המסקנה שלי שאנחנו נמצאים באחד הקצוות. מי זה אנחנו? אנחנו זה אני, ואולי גם האנשים פה, ואולי... או בצד האחרים. רגע, איך הגעת אבל לקצוות כבר? מה קשור קצוות? יש הרבה אנשים שמתווכחים עם אנשים ומצליחים להשפיע עליהם. מה קשור לקצוות? אמרת ש... אז קודם כל זאת עובדה. אם אחד מצליח להשפיע על אנשים יותר מאשר אותו X על מישהו אחר... לא, זה לא נכון. כי זה מקרים שונים. לא, זה מקרים שונים. אולי הוא יותר קשה להשפיע עליו. אתה יודע להשפיע על אנשים יותר טוב מאנשים שהתווכחת איתם. לא מעבר לזה. כן. לא מעבר לזה, אבל... כן. וזה גם נכון רק על אותן סיטואציות, כולן סיטואציות אחרות שהן משפיעים עליך יותר. יכול להיות, אבל אני מסתכל על... ויכול להיות אותו דבר, יכול להיות שאתה גם מושפע מהם, אפילו אתה לא שם לב לזה, גם זה יכול להיות. יכול להיות שאתה עוד בכלל הסכמת איתם בסוף, הם רק גרמו לך לחשוב שהם מסכימים איתך. לא. לא, גם זה, אתה תהיה מודע לזה שגם זה יכול להיות. גם זה יכול להיות, בסדר, אבל יחסית... כי אתה לא יודע בכמה דברים הם משפיעים עליך בלי שאתה שם לב. לא, אני... מה לא, אולי כן. אני מודע. אולי אתה לא מודע. אולי כן, אולי אתה לא מודע. זה אני לא בטוח. כי כשאתה מדבר עם בן אדם, גם אם הוא בסוף הסכים איתך על משהו אחד, הוא הסכים איתך על משהו אחד, יכול להיות שתוך כדי אתה הסכמת אותו על עוד שלושה שלא שמת לב. כן, אבל אני מסתכל על תוצאה סופית, על הסכמה, על הסיכום. על מה שאתה מגדיר כתוצאה הסופית. כן. אבל אם בתת מודע שדיברת איתם, הם השפיעו עליך בעוד 20 דברים אחרים שלא שמת לב. אני מסתכל על התוצאה, אם הקבוצה עושה... אתה שמעת מה אמרתי? כן. אמרתי, נכון שבסוף ביחס למטרה מסוימת אתה השפעת אותם מאחרים, אבל באופן כללי יכול להיות שהם השפיעו עליך בשיחה בעוד היבטים. יכול להיות. אבל כשמסתכלים על התוצאה הסופית, אני רואה שאני משפיע יותר. מי זה מסתכל? כשאתה מסתכל. אני מסתכל. נו? אני רואה שאני משפיע יותר מאשר על אחרים. יותר ממי? יותר מהם, עליי, או יותר מ-X על... אבל איך אתה יכול לראות כזה דבר? איך אתה יכול לראות שאתה משפיע... נגיד שאתה משכנע אותו במשהו. והוא מנסה לשכנע אותה והוא לא מצליח, זאת אומרת שלך יש יותר כוח השפעה? לא. יכול להיות שגם אתה לא תצליח לשכנע אותה. לא, אם אני... יכול להיות שגם הוא צריך לשכנע אותה, אולי זה שני מקרים שונים. לא, אני מסתכל על קבוצה ואני מדבר איתה ואני מסביר להם והם מושפעים. בסדר? מישהו אחר ידבר עם אותה קבוצה. על אותו נושא. אותו נושא, לא... יגיד לי את אותו נושא, יגיד להם את אותם דברים וזה לא ישפיע. אם הוא יגיד את אותם דברים בדיוק, כנראה שזה ישפיע. נו, אז במה יש לך כוח השפעה יותר מאחרים? אז במה יש לך כוח השפעה יותר מאחרים? איך הגעת לזה? מזה שאני רואה תוצאות. לא, אבל למה אתה חושב שזה יותר מאחרים? לא, יש שאתה יש לך כוח השפעה. זו עובדה. אבל יותר מאחרים, שהם לא היו בסיטואציה, איך אתה יודע את זה? איך אני יודע? אם אתה מתקשיב, תסתכל עליי. אם אתה מדבר איתו, ואתם מתווכחים על משהו, אתה מצליח להשפיע עליו. כן. אז מה שידוע לנו זה שיש לך בסיטואציה הזאת יותר כוח השפעה ממנו בסיטואציה הזאת. אוקיי. אבל איך הגעת לזה שאנשים אחרים, במקרים אחרים, יש לך יותר השפעה ביחס לדברים אחרים? אני מסתכל, אוקיי, אז בוא נעזוב את האנשים אחרים. אני רואה שאני מצליח להשפיע יותר אנשים אשר משפיעים עליי. לפחות באופן מודע, אני אחזור על זה עוד פעם, כי אתה לא מודע לכמות הדברים שמשפיעים עליך. כל מה שאתה עושה ביום יום זה ממש השפיעו עליך. שכחת את הפרט הזה? לא. כל מה שאתה עושה ביום יום, הנעליים שאתה לובש, האוכל שאתה אוכל, כל מה שאתה עושה זה איכשהו בסוף מה שהשפיעו עליך, אתה יודע את זה? כן. אז מה אתה לא משפיעים על האחרים, אני משפיע עליהם, אתה כולך תוצאה של השפעה. אפילו מה שאתה אומר להם, שאתה משפיע עליהם, גם זה בגלל שהשפיעו עליך להגיד להם את זה. זה טוב. מה? זה בסדר. אתה שמעת אמרתי? כן, לגמרי. אפילו כשאתה אומר אני משפיע, זה איפה זה בא? נכון, נו. אז מה עשינו בזה? אבל עדיין... אז מיכל, אני השפעתי עליהם, זה לא אתה, אני השפעתי לך להשפיע עליהם. בעקיפין, אבל אם מסתכלים, נניח, יש פירמידה, יש אחד שמצליח להשפיע על תחום כזה של אנשים. מתחתיו יש עוד בן אדם, הוא משפיע על תחום קטן יותר, וכך הלאה. זאת אומרת, אנחנו... מי שמצליח להשפיע יותר, כנראה שיש לו יכולת יותר גדולה להשפיע. אם המטרה היא להשפיע, אז אם השפעת, זה יכולת להשפיע. זה מוכרח מצד ההגדרה. זאת אומרת, ואני מניע ככה, שרוב האנשים רוצים להשפיע על דברים. למה? רוצים לשנות המציאות. רוצים שהמציאות תעשה כרצונם. ולכן, בן אדם יבוא לפה
כדי ללמוד איך להשפיע, כדי ללמוד איך להשפיע על המציאות. ואני חוזר לשאלה, אני לא רואה פה הרבה אנשים. אז או שאנחנו נמצאים בקצה, כולנו, בקצה החיובי והטוב שרוצים לדעת איך להשפיע, או שאנחנו בקצה השני, וזה אני לא יודע להגיד את זה. שמה? אמרנו שהעולם נבנה... מי החליט שכולם רוצים להשפיע? עכשיו אתה הולך בבוקר למישהו סתם בזה, אתה חושב שהוא קם בבוקר ואומר אני רוצה להשפיע על אנשים? להשפיע על אנשים, על המציאות, על הכל, זה בטוח. כל אחד רוצה, יש לו רצונות. אבל הוא מודע לזה? אתה היית מודע לזה לפני שהכרת אותי? לא. נניח שלא, בסדר? ברור שאני רציתי דברים, אבל זה שבאתי לפה נתן לי בית נוסף, למה וכו' וכו'. אז מה שאני שאלתי... תגיד לי, יש משהו יכול להיות יותר טוב מאשר להיות אלוהים? אם היה אפשרות להיות אלוהים, היה משהו יותר טוב מזה? שאלה טובה, אני לא בטוח. היום אני לא בטוח. אני לא בטוח. אינסטינקטיבית, מה היית אומר? אינסטינקטיבית להיות אלוהים, אבל אז הסיק להיות משחק. לא, אינסטינקטיבית, לא, אלוהים גם יארגן, יפתור את הבעיה שיסתדר. יסתדר עם הבעיה, נכון? יהיה לו מספיק כסף, מספיק זה הכל. עכשיו, אז תשאל שאלה עכשיו. כל אחד אם יבדוק מה הוא רוצה, הוא יראה שהוא רוצה להיות אלוהים. בסופו של דבר אתה רוצה להגדיל את היכולות שלך למקסימום האפשרי. זה נקרא להיות סך כל היכולות, זה נקרא להיות אלוהים. נכון. אבל כמה אנשים קמים בבוקר וחושבים שהם רוצים להיות אלוהים? לא הרבה. לא הרבה. אז איך יכול להיות שיש ספר איך להיות אלוהים ואנשים לא קוראים אותו כל היום וכל הלילה? איך יכול להיות שאפילו לך יש אותו בבית ואתה לא קורא אותו? יכול להיות. יכול להיות. אפילו אחרי שאתה מבין. איך יכול להיות שאפילו אלה שקראו אותו לא הבינו אותו, לא ישמעו אותו? איך זה יכול להיות? קודם כל אני יכול רק לדבר בשם עצמי. התחלתי לקרוא את הספר, פסקתי אחרי עמוד שלישי בערך, כי לא הבנתי דברים. איך לא הבנת? חוסר שכל. אולי. חוסר שכל, לא מספיק מבין, יש מילה, מילה לא מובנת, לא מבין את ההגדרה, ממשיך הלאה, לא מבין. זה עובדה. אז בוא נחזור לשאלה. נו. למה אין פה הרבה אנשים? אז אמרנו, המסקנה שאני הגעתי, או שאנחנו חכמים מאוד... אבל בוא תסביר את השאלה. לא, לא, אתה רצת מהר למסקנות. קודם כל תסביר את השאלה. למה בכלל זה שאלה? יגעת פה. סתם. למה אתה משאיר כאן? תסתכל עליי. אתה איתי או איתו? הפסקתי להיות איתו. מה השאלה? תקשיב, אתה, יש לך שאלה, מהשאלה אתה מנסה להסיק מסקנות. נכון. שעוד לא ברור מה הם, ועוד לא ברור אם נכונות או לא, ומה משמעותם. יכול להיות. אבל קודם כל בוא נבין מה הייתה, למה זה בכלל שאלה? זה כמו שתגיד, עצם זה שיש פה תקרה בצבע לבן, זה מסקנה ש... מה? כאילו, מה הקשר? לא, השאלה... מה השאלה בכלל? למה שיהיה הרבה אנשים? קודם כל, השאלה נובעת מ... שלך. שלי, נובעת מפליאה מסוימת. זה שיש לך פליאה, שאלה ופליאה זה אותו דבר. כאילו, כמו להגיד, אתה יודע למה יש לי שאלה? כי יש לי פליאה. שאלה ופליאה זה רק החלפת את המילים. זה כמו להגיד, אתה יודע, יש לי שאלה בגלל שיש לי תהייה. או קושייה. זה לא אמרת כלום, זה הבנו. אז אמרו על זה. כי הוא לא יודע לענות, אז הוא אומר, לא, השאלה זה בגלל פליאה. לא, אני כבר עניתי לך, השאלה, אני רוצה לדעת אם אני נמצא ב... אבל תסביר, לא, אבל אתה לך לשאלה המקורית. השאלה המקורית, למה מלכתחילה אתה מניח, אתה שואל, למה אין הרבה אנשים? המסקנה. נניח שיש שלושה אנשים בעולם, נניח שאני מכיר רק שלושה אנשים, נניח. כן. למה שיהיה יותר אנשים, כאילו, למה אתה חושב שיהיה יותר, למה אמור להיות יותר אנשים? בוא. כן, באופן כללי, שלומדים את זה. כי אני חושב שאנשים שיש להם רצונות מסוימים, והם רוצים להגשים אותם, והם מחפשים דרך. כמה אנשים יש להם רצונות מסוימים? המון, כולם. המון? כולם. כולם, עד כאן זה נכון. כמה אנשים מחפשים דרך להגשים את הרצונות שלהם? כבר הצטמצמנו, נכון? לגמרי, כן. יפה. עכשיו, אז תמשיך את השאלה. עכשיו כך, מה אני אומר? אם בן אדם מאותה קבוצה של אנשים שרוצים להגשים את הרצון שלהם, מאותה קבוצה, שהם לא 5, לא 10, ואולי הם 500 מיליארד איש. מכל העולם? חצי מיליארד. נניח, אוקיי. לא, אז לא יודע, כולם רוצים להגשים את הרצון. אני מדבר איתו, אבל... נניח. ברור שכולם רוצים, השאלה, לא, השאלה מחפשים דרך. באמת הולכים לגוגל וכותבים, אני רוצה לקרוא, לחקור ספרים על הנושא וזה, זה. נניח, נו, הלאה. אז עכשיו, אני לא ידעתי על קיומך. חיפשתי משהו, הגעתי אליך. באתי לפה, ואני פה בינתיים... עד כה. עד כה, בסדר, בא, שומע, נהנה, יופי. עכשיו, בוא נניח שזה כמו שאני עשיתי, למה אנשים אחרים לא עושים את זה? זאת אומרת, באים לפה, ואני אומר, יש פה... רגע, שנייה, שנייה. למה הם לא עושים מה? למה הם לא חיפשו את מה שאתה חיפשת? או למה הם חיפשו ולא התקשרו? או למה הם באו והלכו? או למה הם היו ולא הבינו? או למה הם הקשיבו ולא יישמו את מה שאמרתי להם? כי יש פה הרבה שלבים. למה הם לא חיפשו, כמוני?
אדם, מתוך, אני יודע... למה הם לא חיפשו? זו שאלה גם נכונה. למה לא חיפשו? למה לא חיפשת? יש 7 מיליארד איש, נניח בעולם. 0.5 מיליארד מחפשים להגשים את הרצונות שלהם. באותם אנשים שמחפשים, לא חיפשו בגוגל, נניח שמתוך אותם... לא, בוא תניח כמות החיפשו, תוריד מזה את כמות אלה שמצאו, כמות אלה שהיה להם עצבים להיכנס, כמות אלה שהיה להם כוח לשמוע, כמות אלה שאמרו בוא נתקשר, וכולי וכולי וכולי. אז אתה לא מגיע לעשרה איש, אתה צריך להגיע לאיזשהו מספר, אבל כמות, 100, 200. אבל תיקח שאלה יותר קשה. תיקח איך יכול להיות עליך, או תיקח את כמות האנשים שקראו את הספרים וראו את הרצאות, שיש לך המון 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 אנשים. באופן יחסי, כמה אנשים יישמו את זה ביום יום בפרטי פרטים? הרי יבואו לך נוסחה, והנה וזה וזה, כמה יישמו? אני חושב שהייתי צריך לראות פה, אם לא יסמו אפילו, הייתי צריך לראות פה איש מסוים נעלם, עוד איש נעלם, עוד איש נעלם. כי מישהו מחפש. תקשיב. אתה יש עוד פעם, אתה יש לך הנחת עבודה, יש לך איזה הנחות יסוד שהן לא בהכרח נכונות. יכול להיות. מה הנחות היסוד? אז בוא ננסה לברר, מה הנחות יסוד? הנחות היסוד שלי... יש לך שאלה, שמעין אתה מנסה להסיק מסקנות, אבל מי אמר שהנחות יסוד נכונות? בוא נראה מה השאלה שלי. מה הנחת היסוד הבסיסית שהוא מפספס בכלל? מה הנחת היסוד הבסיסית הבסיסית שבכלל לא הוזכרה, אפילו לא ברמז? אולי ברמז הוזכרה, אבל שאתה מפספס אותה. יש איזה הנחת היסוד מאוד בסיסית שרמזתי קודם, שאתה מפספס את הנחת היסוד הכי בסיסית בסיפור. הנחת היסוד מאוד בסיסית. הנחת היסוד שרוב האנשים רוצים להגיד. לא, אתה יודע שהנחת היסוד יותר בסיסית מזה. בוא נניח, נגיד שעכשיו אנחנו במדבר. נניח, מה אנשים רוצים במדבר הכי חשוב? מים. כנראה מים. בוא נניח שאין לאנשים מים במדבר. אין. נניח שאין. אז מה אנשים במדבר רוצים שאין להם מים? מה הם רוצים? מים, נכון? בוא נניח שאני יש לי מים. כמה מים יש לי? את כל המים. עכשיו, נניח שיש רק 10 אנשים ששותים מים. נניח. איך יכול להיות כזאת תופעה שרק 10 אנשים ישתו מים? כמה אנשים יש במדבר? 100 מיליון. לא. יש לי חדר בצד, 10 אנשים שותים מים. לא סביר, שרק 10. ואיך יכול להיות בכל זאת כזה מקרה? שרוב האנשים לא יודעים על קיום. איזה עוד אפשרות יש? כולם יודעים על קיום, איזה עוד אפשרות יש? שרוב האנשים לא צריכים. איזה עוד אפשרות? לא, כולם צריכים את המים. יודעים למות בצמא, איזה עוד אפשרות יש? שלא צריכים את המים. איזה עוד אפשרות יש? אפשרות, הנחת יסוד מאוד בסיסית שאותה פספסת, כאילו לא ברור איך פספסת אותה בכלל. מדבר 100 מיליון אנשים, כולם צמאים עומדים למות בצמא, או עומדים למות בצמא הזה, וכולם, בוא נניח שכולם יודעים על קיום, כולם יודעים, אני מוכר מים, כולם יודעים על זה שאני, כולם יודעים על זה שאני מוכר מים, ובסוף יש רק 10 אנשים, לא, ויש להם גם כסף, ויש בסוף 10 אנשים ש... והם מודעים לזה שהם צריכים את המים, והם חיפשו את המים, ראו שלט, כאן מוכרים מים, ובסוף, בסוף, בסוף, נמכרו באותו רק 10 כוסות מים. הם רוצים למות. לא, והם רוצים לחיות. איזה עוד אפשרות? מה עוד יכול להיות? משהו הכי בסיסי. מה יכול להיות? שאתה מוכר בכלל מים. לא, אני מוכר את המים. מוכר מים, הוא גם מוכר מים. כתוב כאן אפשר לקנות מים, ומי שבא שבאמת שותה מים. אין כוסות אחד ספן. ויש מספיק כוסות. אין להם מים? הם לא שותים מים, אין להם מים. עומדים לעמוד בצמא. כן. יש עוד משהו במשוואה הזאת שאתה שכחת אותו לגמרי, לגמרי. ששתיית המים תעשה להם טוב? לא, שתיית המים תעשה להם טוב ותציל את חייהם. ובכל זאת לא באים. בכל זאת לא באים. זה כל כך בטח. למה? זה פשוט. קשה מאוד. לא, רק פשוט, יש פה עשרה איש, לא יודע. זה קשה. התשובה פשוטה, מה? התשובה פשוטה. המוכר לא רוצה למכור להם. זה גם, אתה יודע, בשביל שהעסקה תתרחש, צריך שגם המוכר רוצה למכור. זה לא ברור מאליו שאם הצרכן רוצה לקנות, שימכרו לו. זה היה הבסיס. אני ניסיתי להסביר לך משהו מלכתחילה, שאתה פספסת אותו בכלל מלכתחילה. מתי רמזתי על זה? אמרתי, המערכת תוכננה בצורה מסוימת. הבנת? עכשיו, אתה מניח הנחת יסוד שגויה, או אולי שגויה, שאם אתה, היה לך מספיק כסף, אין סוף כסף, היית מרפאת באות העולם, פותחת באות העולם, מאכיל את הרבים באפריקה, אבל זה לא בהכרח נכון. זה אתה בן אדם נחמד והכל טוב, אוקיי? אני מסביר לך שיש פרספקטיבה מסוימת, שאם אתה יכול לעשות הכל, אז אתה דווקא בוחר לא לשנות יותר מדי דברים.
תקשיב, אלוהים, אלוהים, זה מה שאני מנסה להסביר לך מלכתחילה. תקשיב, אלוהים סלש המציאות, אנחנו מסכימים שהוא יכול לעשות הכל? אתה מסכים, הוא יכול לעשות הכל, הוא עושה הכל, אז הוא יכול לעשות הכל, נכון? ואף על פי כן, הוא עושה את המצב איכשהו, נכון? יפה. אז אחד החוקים הבסיסיים אומרים, שלמרות שאולי קשה לך להבין, אבל אתה תצטרך להבין, יש משפט שאומר דיו לעבד להיות כרבו. זאת אומרת, אם נגיד לדוגמה, יש, אתה נגיד, נגיד שיש לך הרבה כסף, ויש לך איזו מדיניות, נגיד אתה מנהל את החברה, יש לך מדיניות. עכשיו תחשוב נגיד שהבת שלך בחברה, שהיא עובדת שמה, היא תחליט שהיא רוצה לעקוף את הסמכויות שלך, והיא תגיד, אני משתמשת בה, היא תגיד, תיקח את הסמכויות שלך ותעשה דברים שונים. זה לא הגיוני, נכון? אז מה היא אומרת? היא אומרת, למרות שיש לי סמכויות, אני לא רוצה להתחכם על, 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 על האבא. זאת אומרת, היא תגיד, אבא שלי חיד ככה, אני לא רוצה לעקוף את הסמכויות, נכון? הפרספקטיבה הזאת נכונה גם במקרה הספציפי הזה. מה זאת אומרת? נניח תיאורטית, לא משנה אם זה אפשרי או לא, אבל נניח תיאורטית שאני יכול לעשות הוקוס פוקוס, וכולם יודעים הכל, מבינים הכל, והכל טוב ונפלא. אבל מי החליט שזה צריך להיות ככה בכלל מלכתחילה? אולי אני מלכתחילה עובד בכלל בקטע הפוך, שכאילו צריך לנסות לשמור על חיסיון, צריך לנסות להציב מקשיים, צריך לנסות לדחוק אנשים, צריך אולי בכלל זה תהליך הפוך. אוקיי. עכשיו, אבל הנחת, לא, אבל אתה צריך להבין משהו, יש משהו שאתה מפספס. הנחת היסוד שלך אומרת, הדיפולטית, שאם מישהו יש לו מים, וכולם צמאים ורוצים לשתות מים, אתה אפילו לא חשבת, רגע, אבל המוכר רוצה שהם ישתו את המים. מה אם הוא שיש לו אותם? אולי הוא לא רוצה שהם ישתו את המים, אולי הוא רוצה שהם מותו בצמא. אולי יש לו רצונות אחרים, אתה שאלת אותו מה הוא רוצה? אתה לא שאלת מה הוא רוצה, את השאלה הזאת אתה לא שאלת. לא. אבל זה השאלה הקריטית, כי זה גם צוואר בקבוק. אתה מסכים איתי שזה צוואר בקבוק הכרחי? אולי אתה נמצא פה 1,000 שנה, ואת מה שצריך להגיד לך אני לא אומר לך אף פעם. יכול להיות, כן. גם זה יכול להיות. אוקיי, אבל... יכול להיות שאני מסביר ומסביר ומסביר, אבל מה שאתה צריך לשמוע אני לא אגיד לך אף פעם. יכול אוקיי, להיות? יכול למה להיות. כולני רוצה שאת זה אתה תבין לבד? גם זה יכול להיות. יכול להיות מלא דברים עכשיו, אני מסביר עוד פעם. יש פה תהליך שהוא אינסטינקטיבית, הוא לא כל כך ברור, כי הדיפול של בן אדם זה שיש לו רצון שהוא רוצה למלא את הרצון שלו. עד כאן זה הגיוני. עכשיו, בן אדם מניח שהוא רוצה למלא את הרצון שלו ו... ושאם אתה עושה פעולה, כנראה שאתה רוצה למלא את הרצון. עכשיו, אם אני מלמד אותך, אז עכשיו, אתה איך אתה מבין אותי, לפי מה שאתה משליך, כאילו, את ההתנהגות שלי עליך, ואתה אומר, אם אני הייתי הוא, הייתי עושה ככה וככה. משהו כזה. אוקיי. איך אתה יכול להבין מישהו? כי אתה מניח, אתה אומר, כאילו, אתה יכול, אתה מנסה להיכנס לראש, אבל רק לפי הראש שלך, אתה יכול להבין את הראש שלי, נכון? כן. עכשיו, אתה במנגנון שלך מתוכנת לחשוב שאתה אמור להשיג את הרצונות שלך. אוקיי. אתה פועל בבוקר מתוך מטרה לא להשיג את הרצונות שלך? לא. לא. יפה, אתה, יש לך מטרה להשיג את הרצונות. אתה מסוגל לדמיין שאין לך אפשרות להשיג את כל הרצונות, אתה תגיד, לא רוצה? לא. לא, יפה. עכשיו, זה יפה. אין לך אפשרות, אפשרות לחשוב על זה, אין לך את האפשרות. עכשיו, אז אתה אומר כזה דבר, בוא נראה, אליעד נגיד, בכתב ספר וזה וזה, והוא מלמד. אז לכאורה, מה הוא כנראה רוצה? שכולם יבינו, שכולם ידעו, שכולם ילמדו, שכולם זה, שכולם זה, נכון? למה שתחשוב כזה דבר? כי זה הגיוני. הגיוני בין מי? בעיניך. אבל מה אתה מפספס בסיפור? שיש אולי עוד הנחת יסוד בסיסית, שאותה גם הסברתי כבר כמה פעמים, לא אפילו הסברתי את זה אישית, אז זוכר שמוסבר לך בזווית אחרת, כי זה תמיד אותו שאלה מזוויות אחרות. יש הנחת יסוד בסיסית, יש עוד הנחת יסוד, שאולי, אני אישית נגיד, לא רוצה להשיג את הרצון שלי. אולי יש לי עניין להמשיך לרצות כמה שיותר בלי למלא את הרצון. יכול להיות. עכשיו, לך זה לא הגיוני, כי ביום-יום אתה לא מגיע למצבים שאתה יכול למלא את הרצון, או לפחות לא באופן מודע. אתה לא מגיע למצבים שאתה יכול למלא את הרצון, ואתה אומר, לא, אני לא רוצה למלא את הרצון, אני רוצה להישאר עם הרצון, ואני רוצה להמשיך לרדוף אחריו בלי למלא אותו. זה לא רציונלי. אבל זה לא אומר שזה לא אפשרי. או גם אם זה לא הגיוני, זה לא אומר שזה לא אפשרי, כי זה לא אומר שהגיון שלך מחייב מישהו אחר. ולכן יכול להיות מצב שהמוכר ישים שלטים, אני מוכר מים, וכולם ירצו לקנות את המים, ויגיד, לא רוצה למכור מים. או שהוא ימכור מים בזווית כזאת שלא יוכלו לשתות ממנו יותר מ10 אנשים. זה הכל. עכשיו תגיד לי למה אנשים לא באים, זה לא התשובה לשאלה הזאת. אבל זה לא משנה, זה אותו דבר. לא, בוא תשליף את האנשים שלא באים לפה. הם רוצים לשתות מים. קודם כל תקשיב בסיסית, קודם כל ברמה הפרקטית, למה לפה לא יכולים לבוא יותר מ-X אנשים? כי לא יכנסו פה בחדר יותר מ-X אנשים, נכון? עכשיו אם הייתי רוצה... לא, זה לא תמיד, זה בדיוק, זה התשובה לשאלה. הרי אם... תסתכל. יכנסו עוד 5. לא. אתה יודע כמה אנשים רוצים לבוא ואני אומר להם, לא לבוא? לא. עכשיו, הנה, אתה יודע, פעם ראשונה.
תשלח מישהו אנונימי שיתקשר, שלום, אני רוצה לבוא, תראה שהוא יגיד לו, אתה לא יכול לבוא. תבדוק, טסט, תעשה טסט, תתקשר, תגיד לו, אתה לא יכול לבוא. אבל אתה מפרסם באתר, יש ביום שני וזה וזה. לך. וגם זה לא... לא. לא. וגם יש אנשים שראו את הפרסומת שאמרו לבוא והתקשרו, אמרתי לו, תקשיב, זה לא בשבילך. למרות שכתוב, ואתה מוזמן אישית, אמר, הוא התקשר, אמרתי לו, זה לא בשבילך. אני ראיתי את זה קורה. אוקיי. אז זה כבר שאלה אחרת, למה? מה? אז יש כבר שאלה אחרת, למה זה לא קורה? למי שאלה אחרת? לך. מסביר חוק, אבל יש גם אנשים שכתוב, שלום, איציק, אתה מוזמן ביום שני, משהו התקשר, אני יכול לבוא, אמרתי לו, לא, אל תבוא. סתם ככה? זה לא יודע, סתם ככה, אבל זו עובדה, זו עובדות. אתה מבין, זו עובדות. השאלה היא, למה אמרת לו לא? למה אמרת לו לא? מסיבות שלי. משיקולים שלי. זאת אומרת, עדיין... אתה את הפרט החשוב בסיפור, את אחד הפרטים הכי חשובים בסיפור, אתה שכחת. כדי שעסקה תתבצע, צריך ששני צדדים ירצו אותה. אם המוכר לא רוצה למכור, זה לא משנה כמה לקוח, זה כבר לא משנה, כל הסיפור מבוטל. עכשיו אני מקשר בין זה לאנשים שרצו לבוא ו... עכשיו, מה אני משנה? אמרת להם לא. לא, אבל מלכתחילה השאלה מה הנחת היסוד המקורית, הרי בסופו של דבר... מהיבט מסוים, אני דואג לאינטרס שלי, נכון? בסופו של דבר. עכשיו, ומה האינטרס שלי? אתה לא יודע מה האינטרס שלי. או מה באמת האינטרס שלי, אתה לא יודע. לא. אז יפה, אז אתה קודם כל צריך בכלל לשאול בכלל מה האינטרס שלו מלכתחילה בכלל. כי אולי הכל, אולי יש לי בכלל אינטרס אחר לגמרי. אולי אני רוצה דינמיקה ספציפית מסוימת, וזה מה שאני רוצה. ואת מה שאני רוצה בדיוק קורה. גם יכול להיות. אוקיי. זה הסבר טוב. אבל... אבל זה הסבר הכי הגיוני. הכי הגיוני. בוא נגיד, זה מאוד הגיוני. מאוד הגיוני, הבנתי. זאת אומרת, האנשים שנמצאים פה בכל זאת, לפי מה שאתה אומר, הם נבחרו על ידך. באופן יחסי. ולכן הם יש בהם איזה ייחוד מסוים. לא בטוח. ייחוד לרעה או לטובה. נכון, או בקצה הזה או בקצה הזה. כן, באופן מסוים כן. זאת המסקנה שלי שהייתה. אנחנו לא נמצאים פה בצד החיובים, או בצד השלילי ביותר. אוקיי, אבל יש עוד אפשרות, אולי בכלל זה לא קשור לצד חיובי או שלילי, אלא יש לי רצון מסוים, ושבאופן הקריא אתה ממלא אותו, ובאותה מידה יכול למלא אותו גם מישהו אחר. אז זה יכול להיות. אז הייתי שואל את מישהו אחר למה לא באים אליו אנשים. תבלת מה אמרתי עכשיו? עוד פעם, אם יש לי רצון מסוים שרק אתה יכול למלא אותו, לטוב או לרע, אז אתה אומר, וואלה, אז אתה ייחודי באחד מהקצוות. יכול להיות שיש לי רצון מסוים שבאופן הקריא אתה ממלא אותו. אבל אז אתה לא ייחודי, יכול להיות שאתה יכולת למלא, יכול להיות שיש עוד מיליון אנשים שיכולים למלא את הרצון שלי כמוך. אתה, בסוף זה גם אני צריך כאילו לרצות את הסיפור. ובמקרה אתה כרגע ממלא את הרצון, ואתה לא ייחודי בכלום. אוקיי. כמו נגיד שלדוגמה, נגיד יש חנות סטייקים, אתה רוצה לאכול סטייק ואתה לוקח איזה סטייק, אז אומר, כנראה אני ייחודי. לא, אתה לא ייחודי, יכולו גם לאכול את הסטייק השני, במקרה אכלו אותך. גם זה יכול להיות. גם זה יכול להיות. עכשיו בוא תשאל את עצמך שאלה יותר בסיסית. איך יכול להיות שאת הנחת היסוד הבסיסית לא ראית? אהבל. אה? אהבל, נו. אז במה אתה ייחודי? באהבליות. יו. אבל תראה, גם אני לא ראיתי וגם פה עוד 10 איש לא ראו. אז הכל יחסי. עכשיו אתה מניח עוד דבר, אתה מניח שהם לא ראו. נכון? הם שתקו. אולי הם ראו, ואולי אפילו אלה שאמרו דברים לא נכונים, אולי ניסו לטעטע בך. יכול להיות, שאל אותם. לא, אבל אתה, תקשיב, אבל אם היית פיקח, אני צריך לשאול אותם, תקשיב, אתה, אם היית פיקח, היית רואה, לא להניח הנחות יסוד. אתה לא יותר מדי. אתה מבין? אז אל תניח הנחות יסוד. מה אתה יודע? אולי כולם פה לפני כן תכננו משהו לארגן עליך איזה משהו, מה אתה יודע? יכול להיות, אבל עדיין... אולי בכלל זה כמו מופע של טרומן, ואנחנו בכלל קבוצה שנועדה לטפל בך. אתה אומר, אין מצב, אתה אומר, לא יכול להיות שאתה כל כך ייחודי. זה רק אומר שאני ייחודי. אולי זה לא אולי. אוקיי. אני מסביר לך פעם, הנחת היסוד הבסיסית. הבנתי את הנחת היסוד. ובמה היא נובעת הנחת היסוד הזאת? גם הבנת במה היא נובעת? מה הנחת היסוד של הנחת היסוד? שצריך משחק. מה הנחת היסוד... שלך הבסיסית יותר, שגרמה לך להניח שאמור להיות אחרת? שמה שאני חושב זה הדבר הכי נכון, או הכי הגיוני. זה הנחת היסוד. אתה הבנת מה שאלתי? אתה התעלמת מהנחת היסוד, האם אני בכלל רוצה למכור, נכון? להפיץ את המידע, נכון? לא שאלת את זה.
למה לא שאלת את זה? מה הנחת היסוד שלך שגמל יכולה לשאול, רגע, אבל בכלל מי אמר שהוא רוצה, אולי הוא שם חסמים? הנחת היסוד שלי הייתה שאם אני חושב X, כולם חושבים אותו דבר. ואז? ואז לא ראיתי את ה... ואז מה הנחת? שכולם מתנהגים אותו דבר. לא, אבל מה הנחת לגביי? שאתה גם צריך להתנהג כמו שאני חושב שאתה צריך... ואז מה היית אמור לעשות? היית אמור למכור. כמה שיותר. כמה שיותר. אבל מי החליט שאני רוצה את זה? מי החליט שזאת האמת? נכון. זה הנחת היסוד בסיסית שגויה ביותר. נכון, זאת הנחת היסוד הגויה. בשביל זה בחוזים כותבים הועיל ו, הועיל ו, הועיל ו. מה הקשר? לא, יש קשר, אל תגיד מה הקשר, הקשר נמצא. קשר, מה הנחות היסוד. הועיל וזה מוכן למכור לזה, והועיל זה מוכן לקנות מזה. מוכן למכור מרצונו החופשי. כן, אפשר לעשות את כל מיני. הדבר הכי, הכי לא הגיוני בסיפור, כאילו אם אתה צריך לקרוא משהו, מה המהות של הסיפור הלא הגיונית, זה הנושא של דיו לעבד להיות כרבו. דיו לעבד להיות כרבו, עבד זה עבד, רבו זה אדונו. יש משפט שרבי נחמן אמר פעם, אני יכול להביא את המשיח. או כל מה שמשיח יכול לעשות, גם אני יכול לעשות, או אני יכול, כאילו, בתפיסה הדתית, רבי נחמן ניסה להחזיר אנשים בתשובה, וזה וזה, כדי שעבור משיח. אז אומר להם, תקשיבו, אני לא באמת צריך לתת לכם הרצאות, בשביל, כדי שעשו מצוות, כדי שעבור משיח. אם אני רוצה, אני יכול גם לבד לסדר את זה, מלואים, מביא את המשיח גם בלעדיכם. זה מה שהוא אמר, הוא אמר, אבל, אני לא רוצה את זה. למה אני לא רוצה את זה? מכל מיני סיבות. אחת הסיבות אומר, דיו לעבד להיות כרבו. אמר, אני לא מת... עכשיו, הפירוש הפשוט זה כאילו אני לא מתחכם על אלוהים. זאת אומרת, אם אלוהים היה רוצה, יכול לבית המשיח גם בלעדיי, אז אני לא יאלץ אותו להביא את המשיח בגללי. כאילו, כשהוא ירצה, אז אני נביא ביחד, משהו מהם זה. עכשיו, מה המהות של הסיפור? המהות הפנימית יותר של הסיפור זה שאם אתה כאילו תבין מה קורה פה בעולם, אז אתה תבין שהעולם בעיקרון הוא בסדר כרגע. כאילו, הוא צריך להיות ככה שלא יבינו. כאילו, יש משהו טוב מאוד בזה שלא מבינים. וזה שיש אנשים שבעיניך נראה לך שאין להם שכל, זה טוב. אתה מסתכל לחוץ, אתה אומר, אין להם שכל, לי יש שכל. כאילו לי, אני מתכוון אליך. שלך יש שכל, להם אין שכל. אבל אני לדוגמה רואה סוגי שכלים שונים. זה שכל מסוים, זה שכל אחר, זה הרבה שכלים. זה כמו שיש הרבה טעמים בעוגה, הרבה סוגי אוכל. זה מה שאני רואה. תמיד ככה אני רואה את זה. עכשיו, ובסופו של דבר כל אחד דואג לאינטרס שלו, ובסופו של דבר אני דואג לאינטרס שלי, ואלוהים דואג לאינטרס שלו, והמציאות דואגת לאינטרס שלה בהנחה שיש לה אינטרס וכו'. ויכול להיות שאינטרס של המציאות בכלל, זה שיהיו אנשים שונים, ושיהיו אנשים שלא הבינו אותה, ושיהיו אנשים בלי שכל, ושיהיו אנשים שהתלוננו עליה. עכשיו, זה פרספקטיבות שלך כרגע אין אותם. למה? כי מה המחויב המרכזי שלך, שהוא מחויב של כל בני אדם בעולם, אחד המחויבים בסיסיים, ושיש מחלוקת ושמחלוקת זה רע. מחויב ראשון שיש הבדל בין יש לאין, יש הבדל בין יש לאין, זה אומר שיש חיסרון, יש חיסרון וצריך למלא אותו. זה המחויב, אתה מבין? אבל מה האמת? שיכול להיות פרספקטיבה שבה אין חיסרון וצריך ליצור חיסרון. והפרספקטיבה הזאת זה בדיוק הפוך, או גם בדיוק הפוך. שהפרספקטיבה הזאת, גם אם יש לך אפשרות לפתור את כל הבעיות, אתה לא תפתור אותן. אתה תשאיר את הבעיות, עכשיו מה זה אומר לא תפתור אותן? לא במובן שלא תפתור אותן ותגיד הן מקובלות עליי, כי אז אין בעיות. אם אתה תגיד, אני לא רוצה לפתור את הבעיות, אז עוד פעם אתה נשאר בלי בעיות, אז אתה צריך לרצות לפתור את הבעיות ולא לרצות לפתור אותן באמת. שזה דרך אגב, כל האנשים עושים באופן בלתי מודע. הרי כל האנשים נמצאים בבעיות ולא מנסים לפתור את הבעיות באמת, הם גם לא מבטרים על הבעיה, והם גם לא מנסים לפתור אותה עד הסוף. זה אני לא... זה כולם עושים באופן בלתי מודע. בלתי מודע. הרי כל האנשים בעולם מנסים לפתור את הבעיות שלהם, ולא יותר מדי. כי אף אחד לא פותר את הבעיה עד הסוף, אף אחד לא מוותר עליו, אף אחד לא ממלא את הרצון עד הסוף, אף אחד לא מתייאש מהרצון עד הסוף, נכון? במודע אני לא חושב ככה. מה? במודע אני לא חושב ככה. עובדתית, יש לך רצונות? כן. עכשיו, מה היה אמור להיות? או שתוותר עליהם לגמרי, או שאתה מלא אותם עד הסוף. עכשיו, אתה גם לא ממלא אותם עד הסוף, גם לא מוותר עליהם לגמרי. אלא מה שכל האנשים עושים את זה בכל מקרה, אבל עושים את זה כי הם עושים את זה, אבל יש פרספקטיבה שבה יש היגיון בלעשות את זה. שאתה פועל, כי למה זה לא הגיוני שאנשים יעשו את זה? כי אתה אומר, למה שהם לא ירצו למלא את הרצון שלהם ב-100%? אולי הם לא יכולים. אני מבין אותך, נכון. זה מה שאמרתי, כי הם לא יכולים למלא את הרצון ב-100%. אני אומר לך שיש פרספקטיבה נוספת, שבה אתה יכול למלא את הרצון ב-100%,
ובפרספקטיבה הזאת אתה בוחר ליצור רצון ולתחזק אותו כרצון ללא מילוי. אוקיי, אבל לא אצלי. את זה אני לא מרגיש. בסדר, אבל זה לא אומר ש... אבל זה לא אומר שזה לא קיים, האפשרות הזאת. ואני מסביר לך שאלוהים, סלש, המציאות פועל, המציאות פועלת מהפרספקטיבה הזאת. זאת אומרת, זאת הפרספקטיבה, מהיבט מסוים, אם יש הבדל וזה וזה וזה, זה אחת הפרספקטיבות המרכזיות שבגללה קיים העולם. העולם קיים, המנגנון מנסה כל הזמן להשלים את עצמו, אבל לא יותר מדי. המנגנון מנסה כל הזמן לשפר את עצמו, אבל לא יותר מדי. עכשיו, אם אתה צריך להסתנחרן עם המנגנון, אז אתה, גם כן, אז אתה קודם כל, זה כבר לא יהיה מחויב אצלך, שאתה צריך למלא את הרצון. כי אם הייתי רוצה באמת למלא את הרצון שלי, גם אני לא צריך אותך מי שימלא את הרצון שלי, לא צריך אף אחד, יכול למלא את הרצון שלי, בלי שום צורה, בעיקרון. אוקיי? עצם זה שאני מלכתחילה אומר, אני רוצה להסביר לו, למה אני צריך להסביר לך בכלל? מי חייד שאני צריך להסביר לך? מי חייד בכלל שיש הבדל בין להסביר לך ולא להסביר לך? אתה מבין? לא צריך אותך בשביל למלא את הרצון שלי. אלא מה? זה סוג של משחק. ולכן בשביל שישאר המשחק הזה מסיבות כאלה ואחרות, ומה מטרת המשחק וכו' וכו', זה שאלה אחרת. אבל בשביל שישאר המשחק הזה, את צריך שלא יותר מידי אנשים יבינו, ויש המון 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 דברים, תועלות, שנוצרות מהמחלוקת. המון תועלות. יש בספר חיי מורן של רבי נחמן ברסלב, יש פרקים שנמצאים מתחת לכותרת שנקרא עניין המחלוקת שעליו. מה זאת אומרת עניין המחלוקת שעליו? רבי נחמן בתקופתו, למרות שהיום הוא מוכר ומפורסם וכו' וכו' וכו'. עכשיו נגיד רבי נחמן נחשב למפורסם? כאילו כולם מכירים את רבי נחמן, נכון? יפה. אבל מצד שני, האם באמת הוא מפורסם? האם כל אלה ששרים רבי נחמן הם קראו את הספרים שלו? לא קראו את הספרים שלו. וכמה מתוך אלה שקראו את הספרים שלו הבינו את הספרים שלו? קלוש. וכמה מתוך אלה שהבינו קיימו את העצות שלו? קלוש. וכמה מתוך אלה שקיימו את העצות הצליחו לקיים אותם עד הסוף הניהו הוא? גם אפס, נכון? אז עכשיו, אז רבי נחמן מפורסם או לא מפורסם? תלוי איך אתה מסתכל על זה. מה נדרש מפורסם? יפה, תלוי. הוא, הגוף שלו, הדמות שלו, השם שלו, אם אנשים משתמשים בשם שלו לעשות כסף, זאת אומרת שהוא מפורסם או לא? לא יודע, תלוי מה תגדיר. עכשיו, רבי נחמן בתקופתו, הייתה עליו מחלוקת. הייתה עליו מחלוקת מאוד גדולה, ואם נגיד היה לך את האדמורים בתקופתו, כי רבי נחמן היה סוג של אדמור, עכשיו אם היה לך את האדמורים שהוא באים אליהם אלפי אנשים וכל החסידים וזה וזה, רבי נחמן תמיד היה לו איזה קומץ מסוים שהוא בחר, אני רוצה את אלה ואת אלה, אנשים מסוג מסוים למטרות מסוימות, אמר, זה אני רוצה ללמד אותם. עכשיו, בתקופתו של רבי נחמן, היה עליו הרבה מאוד מחלוקות, ברמה שאין לך את זה כל כך היום, זאת אומרת, באנלוגיה אלינו נניח, בתקופתו של רבי נחמן נגיד, היה נידוי על, גם אם זה לא ידוע, אבל היה נידוי, נגיד על דוגמה לחסידים שאסור להתחתן איתם, אסור לרצוח אותם, על איזה משל נדעו מרבי נחמן. ניסו להתנקש ברבי נחמן, למרות שהוא הרב, ניסו להתנקש בו. היו הרבה דברים, ניסו לתקוף אותו וכו' וכו'. ולחסידים שלו הייתה שאלה, איך יכול להיות שאתה כל כך חכם וזה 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 וזה, ותראה כאילו איך מתייחסים אליך, או משהו מעין זה. עכשיו, אז רבי נחמן כתב פרקים שלמים על עניין המחלוקת שעליו. למה מחויב שיהיה עליו מחלוקת? כאילו, זה לא תחשוב סתם יש פה מחלוקת. יש פה איזו סיבה שיש מחלוקת. זה מאדיר אותו, פשוט צורך, מעצים אותו. לא, הפוך, זה משפיל אותו, המחלוקת זה משפיל אותו. זה גורם לו אולי לעשות דברים אחרים, שאם לא הייתה מחלוקת עליו, הוא לא יעשה אותם. אולי זה חידד אצלו את המחשבה או משהו. תראה. לא יודע, כנראה ש... בין כך ובין כך, עד כדי כך שרבי נחמן אמר, שיבוא יום, שכשיחלקו על מישהו, כאילו כשיגידו הוא לא בסדר על מישהו, אז יגידו, טוב, תקשיב, זה שאומרים עליו שהוא לא בסדר, זה לא אומר כלום, כי גם על רבי נחמן אמרו שהוא לא בסדר. יש משפט, כאילו ברמה של כאילו כמה, כל כך אנשים היו בטוחים שרבי נחמן לא היה בסדר, שהוא אמר עוד יבואו שעוד ישתמשו בזה, שיגידו, זה לא אומר שמשמיצים אותו, כי גם רבי נחמן השמיץ אותו בתקופתו. עכשיו יש משפט לרבי נחמן שאמר, מי זה נקרא מאנשי? כאילו אמר, יש כאלה שחשבו שהם אנשיו של רבי נחמן. אז הוא אמר, מי זה אנשי? זאת אומרת, יבוא יום שכל העולם יהיה בצד אחד, ואני בצד השני, ואז אם אתה תחליט לעבור לצד הזה, אז אתה תהיה מאנשי. אבל אם אתה כאילו נמצא עם כולם, זה עדיין לא נקרא מאנשי. מה זה אומר? מה זה אומר? שבעומק הפנימי יכולים להיות מיליון אנשים שלומדים מרבי נחמן, 100 מיליון, כל העולם. אבל כמה אנשים באמת יישמו את העצות שלו עד הסוף? פה סופרים את הכמות. ופה סופרים את כל העולם בצד אחד, והנה, והוא החליט לעבור לצד השני.
כמה אנשים אמרו, אני אבדוק, אני אלך עם אמת עד הסוף נגיד, או מה שזה לא יהיה. עד הסוף של הסוף של הסוף, שאין אחריו עוד יותר סוף, לדוגמה. הוא הסביר, הוא אמר בתקופתו, הוא אמר, הוא יכול לעשות שלום עם כולם, הוא אמר, ולמרות שהוא יכול לעשות שלום עם כולם, אמר, אבל מה אני יכול לעשות? שיש יכלות שכדי להגיע להם צריך מחלוקת. עכשיו, מה האמת? זה כאילו סוג, עכשיו, מה האמת? הוא לא באמת צריך את המחלוקת, הוא יכול לסדר גם בלי המחלוקת, ויש לימוד גם בלי המחלוקת, אבל יש פה את האינטרס הסמוי, כאילו מצד אחד, כי יש פה סוג של פרדוקס, מצד אחד הוא כאילו לימד אותה מה לעשות כדי שיבוא המשיח, אבל מצד שני הוא גם לא רצה שיבוא המשיח. כי אם היה במשיח, הוא היה מפסיד את מה שיש בגלות. עכשיו, מי לא רוצה להבין את זה? הראש בגלות. הראש בגלות אומר, מה זאת אומרת? אבל אני רוצה שיבוא המשיח, מה יש לי בגלות הזאת? מה זה נותן לי חסרונות? אתה מבין? עכשיו, אז אם אתה בפרספקטיבה של הראש בגלות, הוא שאומר, החסרונות האלה עושים לי רע, אני צריך לברוח מהם, אז אתה אומר, למה הוא שעשה כזה דבר? למה שהוא, אם הוא באמת, שיאללה, שיביא את המשיח, שהוא יהיה המשיח, שיגאל את כולם. אבל אם אתה כבר, אבל אם מבחינתך המשיח כבר בא, זאת אומרת, אם מבחינתך כבר העולם בסדר, עכשיו יש לך זמן פנוי לשחק את המשחק של לפני שבא המשיח. זאת אומרת, למה צריך שבא המשיח? בוא נעריך את זה עוד קצת. טוב. ולכן אני חוזר ואומר עוד פעם, המהות של מה שתנסה להבין פה, שכאילו שעצם ההבנה שלה, זה סוג של המשיח. זאת אומרת, אם אתה תצליח להבין את הפרספקטיבה, אם אתה תצליח, או כשתצליח, או כשתצליח יותר, להתחבר למקום של יש רצון ויש היגיון בלתחזק את הרצון ובלי למלא אותו, זה עצמו ביאת המשיח. למה? כי יש שתי פרספקטיבות לביאת המשיח. יש כאילו ביאת משיח שאתה יכול להגיד מה יקרה שווה המשיח, ימלא לי את כל הרצונות. ימלא לי את כל הרצונות, זה בעצם נגמר המשחק. אם ימלא לי את רצונות, איך המשיך המשחק? עכשיו, מי החליט שצריך לשחק? כולנו את המטרה לגמור את המשחק. אבל יש פרספקטיבה נוספת של ביאת המשיח, שהמשיח יבוא, ימלא את כל הרצונות, אבל אז בדרך לא הגיונית ימשיך להשאיר רצונות וימשיך לרדוף אחריהם. שים לב, זה לא ימשיך להשאיר את הרצונות כמו עכשיו. כי אם זה כמו עכשיו, עכשיו יש משחק, כאילו עכשיו, המצב של עכשיו הוא חסר את מילוי הרצונות. המצב של מילוי הרצונות חסר את המצב של עכשיו. אז ביאת המשיח, מה שנתפס ביאת המשיח זה מילוי הרצונות, כי זה ההפך של עכשיו. אבל ביאת המשיח האמיתי זה כאילו סוג של מילוי סך כל הרצונות, באופן מוחלט ללא שום חיסרון, אפילו לא טיפה חיסרון, לא חסר משחק, לא חסר שיעמום, לא כלום, ואף על פי כן יש לך משחק וחסרונות ורצונות. תבין, עכשיו, אם אתה תפעל תיאורטית מפרספקטיבה כזאת, אז יהיה לך רצונות, אתה תוכל למלא אותם, אתה לא תרצה למלא אותם. אבל זה לא ברמה שלא תרצה למלא אותם, ברמה שאתה תעזוב אותם, כי אז אם אתה תעזוב אותם, תגיד, טוב, אני לא רוצה למלא אותם, אז גם אין משחק. תגיד לו, אני רוצה למלא אותם, אני אקום כל בוקר לעבוד, ואני לא אעשה את מה שיכול להביא לי חיר בכסף כדי לא לעבוד, ואני עדיין אתאמץ כדי שיהיה לי יותר כסף. אני אתאמץ שיהיה לי יותר כסף, אבל אם יהיה לי אפשרות להרוויח הרבה כסף, אני לא אלך על העסקה הזאת, כי אני רוצה להמשיך הבוקר ואתאמץ שיהיה לי הרבה כסף. משהו מעין זה. עכשיו, זה הכי לא הגיוני, הכי חולני, הכי זה, מה שתרצה, אוקיי? אבל ככה עובד העולם. זה הפרספקטיבה של העולם. ככה מתנהל העולם. עכשיו, אם אתה תראה את הדברים בזווית הזאת, אז אתה פתאום תתחיל להבין עכשיו, תבין, עכשיו הבנתי למה יש רע, ולמרות שהמנסים לפתור את הרע, אף על פי כן הוא נשאר. עכשיו, בסופו של דבר, אתה כרגע פועל מהפרספקטיבה הזאת. בתוכך עמוק עמוק, כן. אתה כבר עכשיו פועל לפי החוקים האלה. אתה רק לא יודע שאתה פועל לפי החוקים האלה. אז אני מסביר לך עוד פעם, אתה כרגע בתוכך, אם אתה תבדוק בסופו של דבר, אתה בתוך תוכך, אתה, אין לך שום בעיה בכלל, ואתה בכלל מנסה ליצור חסרונות, ואתה יכול לפתור אותם בלי מאמץ בכלל, ואתה לא פותר אותם כדי להשאיר את החסרונות, ואתה ממשיך לרדוף אחריהם. איך אני בודק את זה? איך אתה בודק את זה? זו שאלה מעניינת. אז אתה יודע, על ידי מחקר, שחוקרים, מה האמת, אני באמת רוצה לפתור את הבעיות, לא רוצה לפתור את הבעיות, מה זה, יש הבדלים, וכל הדברים האלה. אני חוקר את עצמי, זו תשובה שאני מקבל, היא בטח שאתה רוצה לפתור את הבעיות. וחלק מהעניין זה שגם אתה מתכנת את עצמך להגיד שאתה רוצה לפתור את הבעיות כדי להאמין בזה בשביל וכו' וכו' וכו'. ואי אפשר להוכיח את זה וזה תיאוריה סתם ורד מיינד. הנה, ואתה החלטת שגם אי אפשר לצאת ואני אסכים איתך ואי אפשר לצאת ולהישאר בלופ וזהו. שאלות על הנושא? כן, נדבר. אני רוצה לשאול את השאלה, אני מרגיש שיש לי עדיין את השאלה שלו, אבל אני חושב שזה כיוון
נראה לי כרגע כיוון קצת אחר. כל מה שאמרת לא, מבחינה שאתה, נגיד, אנשים יבואו אליך, ולא בהכרח שאתה תרצה שהם יבואו לפה, אז אני מקבל... לא, יותר מזה, אני אגיד לך יותר מזה, גם אנשים שבאים לפה, שלא בהכרח אני רוצה להגיד להם את מה שאני חושב. יותר מזה, אתה פה. אתה בא כבר לפה, נכון? מי אמר שאני רוצה להגיד לך את מה ש... יכול להיות שיש לך שאלה, והתשובה נמצאת שם, אני אגיד לך תשובות אחרות. כן. גם יכול להיות. סבבה. רק אומר שאני... קבלת כי זה גם הנחת יסוד, הוא מניח טוב, יש לפחות אלה שבאו ואמרו להם. או שאתה תבוא ואתה תשלם כסף, ואתה תשב בפגישה, אני אגיד לך תשובה אחרת. מה שאתה מצליח, למה? כי ככה, כי ככה צריך. ככה צריך. למה ככה צריך? גם אלוהים, אם הוא היה רוצה, מגלה לך הכל. אבל יש סיבה למה לא, ויש דברים שאתה צריך לעשות לבד, ויש דבר שנקרא התערות הדילאלה והתערות הדילטטה. מה זה? אתה מכיר את המושג? תסביר, לא. מה זה? אני לא, שמעתי, מה זה? התערות הדילאלה, התערות הדילטטה. התערות זה התעוררות, דילאלה זה למעלה, דילטטה זה למטה. מה זאת אומרת, תהליך, הוא צריך שיהיה לו שני רכיבים. כאילו גם שאלוהים ירצה להשפיע עליך שפע, וגם שאתה תרצה לקבל את השפע. לפעמים אלוהים יכול להשפיע הרבה שפע, אבל הוא אומר, אני רוצה שיהיה התערות הדילטטה, אני רוצה שמלמטה שהוא ירצה. אם הוא לא ירצה, גם אם אני יכול לתת לו, אין, הוא עומד למות בצמא, יש לי מים בכיס. לא יביא לו אותם, עד שהוא יבקש את המים. ולא רק שהוא יבקש, יבקש את המים הספציפיים. כי יכול להיות שיש 10 סוגי מים, ויש חיקוי של מים, וחיקוי של חיקוי של חיקוי, הוא יבקש מים, נביא לו את החיקוי. תבקש עוד מים, נביא לך יותר מקורית. רק כשאתה תבקש את המים המקורים, רק אז תקבל אותם. למרות שיש אותם בכיס ובחינם, אפשר להביא לך אותם כך. למה? כי יש בתהליכים, בדינמיקה של העולם, יש מושג שכאילו המציאות רוצה שאתה תרצה. הרי המציאות יכולה להביא לך הכל. מה המציאות צריכה אותך? המציאות באמת צריכה שתעבוד כדי להביא לך כסף? היא לא יכולה שתקום בבוקר לעשות שיהיה בבנק מספר אחר? היא יכולה. אלא מה? שהיא רוצה, אם אנחנו עושים האנשה למציאות, המציאות רוצה שאתה תרצה. רבי נחמן אמר פעם למישהו, הוא אמר לו, אתה לא יכול בלעדיו, אבל גם אני לא יכול בלעדיך. מה זאת אומרת? מה האמת? רבי נחמן יכול בלעדיו, אבל מהיבט מסוים, כאילו, אני גם משתמש בך. זאת אומרת, יש דברים שהמציאות מקבלת מזה שאתה מתאמץ לשנות אותה בכלל. אתה לא יכול להיות קיים, המציאות לא תקיים אותך. אבל מצד שני, יש דברים שהמציאות מקבלת מזה שאתה קיים, שהיא לא יכולה לקבל אם אתה לא תהיה קיים. וזה גם סוג של פרספקטיבה. הפכת את זה למיסטיקה. אז מה? זה לא בסדר מבחינתך? לא. ואם קוראים לזה מיסטיקה, זה לא נכון? אתה רוצה שנוכיח לך למה זה נכון? בפעם אחרת. מה שבאתי להגיד, שגם אם אתה פה ואתה יושב, גם לא בטוח שאתה שומע את מה שאתה צריך לשמוע. אני אגיד לך יותר מזה. יכול להיות שאני אומר לך את מה שאתה צריך לשמוע, אבל אוטומטית, אתה מתוכנת במוח שלך מילים מסוימות להשמיט. או מילים מסוימות לא לקלוט, לא לקלוט. לכן לדוגמה, נגיד בספר לא תלויים, יש מילים מקודדות. שזה אומרים, זה רק מי שיעבור לדף הרביעי, יבין את הדף השלישי. מי שאמר, עזב אותי, לא הבנתי. הרי מה היית עושה אם זה היה מספיק חשוב? היית אומר, תקשיב, לא הבנתי. בוא נקרא עד הסוף, אולי נבין משהו נוסף. אתה אמרת, עזוב, דף שלישי, לא הבנתי, עזוב, נעצור. אז אמרו, בסדר, שיתקע בדף השלישי שלא יתקדם קדימה. התשובה הכתובה, דרך אגב, בדף הרביעי. אז אני רוצה לשאול על האנשים שאני ראיתי שכן נגיד ראו הרצאות באינטרנט והיה להם צרות. של מי? של חרקן. וכאילו פסלו את זה, לא רצו להקשיב. עכשיו, השאלה שהוא שאל בהתחלה, אני הרגשתי שכאילו אני רוצה לשאול את השאלה מהכיוון הזה. שכאילו, כמו שאומרים, תואמי החיים. אבל זה בעצם התשובה לשאלה. אז מה שאתה אמרת זה תשובה לשאלה שלו. יכול להיות גם תשובה. למה זה תשובה? למה זה תשובה אפשרית? קודם כל זה עובדה, אנשים קוראים ופוסלים, עושים איס. נכון, שזה בעצם תשובה לשאלה שלך. נכון. אבל למה הם עושים את זה? זה השאלה שלך. מה? למה, אם מציעים להם פתאום? כאילו למה... אולי תסביר אתה, אתה עוד לא תשובה? רגע, אבל כשהוא אמר שהוא מרגיש שהוא כאילו מיוחד, אז כאילו, זה מה שאני מרגיש בקטע הזה, שאנשים פה כאילו רואים את זה, ואז אומרים, יש פה איזה שכל מסוים, יש פה משהו שיכול לעזור לי, ואז אבל מה שאתה לא מביא, אבל בוא תסתכל, קודם כל, כל מה שנכון לגבי אחרים, נכון גם לגביך. באופן יחסי, אם יש אנשים שרואים וידאו ומשהו שם לא בא להם טוב, שזה בעצם סוג של תשובה. כאילו מראש נשתלים דברים מסוימים שלא עבור לאנשים טוב. מראש. למה? כי סוג של פילטר, רוצים לבדוק מי באמת רוצה את האמת למיטה לפרטי פרטים, מי שירצה לקבל. אז מה זאת אומרת נשתלים? זה השאלה שלי. יש תהליכים הכרתיים ותת הכרתיים, נכון? מודע ותת מודע. באופן מודע, בהרצאה אני יכול להגיד משהו אחד. אבל יש בהרצאה עוד מסרים לתת מודע של הבן אדם.
יש מבנים מסוימים שעובדים על המוח של הבן אדם, ואם הדברים הוא נאמרים בצורה קצת שונה, כולם היו אולי רוצים לשמוע את זה, אבל זה נאמר בצורה כזאת, להעיף חלק מהאנשים, להגיד, אוקיי, נגיד את בצורה כזאת, שנגיד את המידע, אבל נגיד אותו בצורה שרק מי שזה וזה, רק הוא ישמע את מה שאמרו. לדוגמה, אז זה, שזה מה שאמרתי, סוג של מכשולים מסוימים, אוקיי? אז רק מי שרוצה באמת כאילו לא, משהו? לא, אתה לא יודע מה זה. רק מי שבאמת משהו מסוים, רק הוא יעבור לשלב הבא. כי זה שלב, זה שלבים. אז זה כן סוג של מיוחדות. תראה, כל בן אדם הוא מיוחד בבית מסוים. אתה יודע, השאלה אם זה מיוחדות לטובה, מיוחדות לרעה, מיוחדות באיזה היבט. אבל מה שאני רוצה להגיד, שהתהליך הזה שהוא חיצוני כביכול, התהליך הזה גם נמצא בתוכך כרגע, כי גם פה אני אומר מידע מסוים, וגם לא את כל המידע אתה תופס. למה אתה לא תופס את כל המידע? מאותה סיבה שהם עושים X לוידאו, לפעמים. יש כאלה שרואים וידאו ועושים X, לא רוצים לראות, לא מעניין. אבל גם אתה, אם תיקח את כל המידע שאני אומר, יש חלקים שאתה עושה להם X, אתה לא שומע אותם. למה? מאותו סיבה שהם לא רצו לראות את הוידאו עד הסוף. אותו דבר. זה כמו שיש כל כך הרבה דברים מטורפים ומדהימים, כאילו לא הגיוניים, שזה מדהים. זה כמו נגיד שיש מישהו שאומר, אני לא רוצה ללמוד ממך, אז אני רק אקרא את הספרים שלך. כל מיני דברים כאלה. או נגיד מישהו אומר, אני לא רוצה לדבר איתך, אבל ממשיך לשאול אותי שאלות תוך כדי. כל מיני דברים, יש כל מיני תופעות. עכשיו, איך תסביר? אתה אומר, רגע, אבל אם אתה לא רוצה... יש, אבל אתה אומר לי, אתה ככה וככה וככה, אני לא יכול ללמוד ממך, אז בינתיים אני אלמד ממך דרך האתר. כאילו, מה הקשר? אבל אז, אם אתה לא רוצה ללמוד, אז למה אתה לומד באתר? אנשים יש להם מוח מאוד מעניין. כל אחד עושה את הפילטרים שלו. אתה הבנת מה אמרתי? מה המהות של מה שאמרתי? שבעצם גם אני עושה פילטרים, רק אני עושה אותו במקום אחר, בצורה אחרת. נכון, ויותר מזה, ואפילו כבר כשאתה נגיד, אמרתי משהו והקשבת להכל ויישמת, יישמת עד הסוף, גם לא. איזה חלקים לא יישמת? את החלקים שעשית להם איקס. כי אם אתה תיקח את מה שאמרתי לפני שנה, שנתיים, שלוש, ותפתח את הספר עוד עולים, תראה שאמרתי את אותו דבר. העקרונות נשארו אותם עקרונות, לא השתנו. אבל איך יכול להיות שמישהו יושב פה לפעמים ואומר, אמרת, אמרת, מה אמרת, אמרת, הרי אמרתי את זה לך אישית, את מה שאמרתי עכשיו אמרתי לך עשרות פעמים בעבר, יש מתועד שאמרתי את זה לבן המשתי, איך הוא לא שמע את זה קודם? כי במוח הוא עשה איקס, ומה אתה חושב, שאחרי שהוא אמר, אמרת, אמרת, אז הוא הבין? גם הבין משהו, עכשיו הוא יעשה, הוא עוד יומיים יעשה איקס על זה עוד פעם, למה? מסיבות כאלה ואחרות. יש משפט לרבי נחמן שאומר, הצדיק מחזר אחר עבדתו. והצדיק הוא זה שמצא את עבדתו. כל אחד לא יכול לאיבוד משהו, והצדיק כאילו זה שמצא את עבדתו. אז רבי נחמן אומר, מה עושה הצדיק אחרי שהוא כאילו מצא את העבדה של עצמו? אז הוא אומר, אחר כך הוא הולך לחפש עבדות של אחרים. הוא אומר, אני יודע גם השכן שלי הלך לאיבוד החתול, בוא נחפש את החתול של השכן. קיצור, ואז הצדיק מוצא את העבדות של אחרים. יש לו מקום מיוחד בכל העבדות שמורות. שהוא שומר העבדה וכתוב את השם, זה שייך לזה, זה שייך לזה, יש לו את הפרטים. ואז הוא רואה מישהו ברחוב מחפש את החתול. אז מה אתה חושב, שהוא יגיד לו, בוא, מצאתי את החתול שלך? לא. הוא לא יגיד לו כלום. יגיד, בוא נראה, שיהיה רעני. ואז הוא ייתן איזה רמזים מסוים. אתה יודע, יש לי פה, אני מצאתי בעל חיים. אני יודע, אני עוסק בחיפוש עבדות. עכשיו, נגיד שבן אדם יבוא ויגיד לו, אתה יודע, הלך לי לאיבוד חתול. אז מה אתה חושב, שהוא יגיד לו, כן, בוא, קח את החתול? הוא יודע שזה שלו. כתוב למטה את השם שלו, את השם של הבעלים בכתובת, יודע שזה הוא. הוא לא יביא לו את החתול. יגיד, מי אמר שזה החתול שלך? תראה שזה שלך, אולי זה לא שלך. הוא אמר, עד לראש אחיך אותו, שהוא יבדוק שהוא לא שקרן. הצדיק צריך לבדוק שאתה לא שקרן. זה המבחן, בוא נראה שאתה לא שקרן. ויש לזה גם סיבות. אחת מהסיבות שהוזכרו שם, שזה הרבה סיבות, הרבה בית, ואחת מהסיבות שהוזכרו, כי זה כאילו המציאות, אני לא רוצה להגיד הצדיק מעניש אותך, אבל זה כאילו המציאות מענישה אותך על זה שעד עכשיו, איפה היית עד עכשיו, ומה עד עכשיו עשית? מה אתה חושב? שאתה כל החיים תעשה מה שאתה רוצה, תאשים את המציאות, תקטר, תתלונן, פתאום שתרצה להיות מאושר, יתנו לך בקלות? מה פתאום? עכשיו אתה צריך להזיע, להתאמץ, לרדת במשקל, לרוץ על ההליכון. כי זה כאילו סוג של מנגנונים. עכשיו, הצדיק, עוד פעם, הוא כאילו אמור לעקוף, הוא לא אמור לדפוק את המנגנון. זאת אומרת, ככה אלוהים בנה את המערכת מלכתחילה, ולכן גם יש לך דרך לעקוף את זה, אתה לא תנצל את הסמכות לרעד, אתה לך עם המסלול. המסלול אומר שהוא צריך להתאמץ, שהוא יתאמץ. אז מדי פעם, אתה יודע, עושים לך איזה קיצור דרך. אבל באופן יחסי, אתה צריך להתאמץ. כי בן אדם, נגיד, שבא לחזור בתשובה במרכאות, במובן שרוצה להתקרב, או מה שזה לא יהיה, אז יש לו גם קיטרוג, אומרים, ומה הוא עשה עד עכשיו? עם כל העבירות שהוא עשה, למה שנסלח לו? אז יש תהליך. למרות שאפשר לקצר, אבל יש תהליך. יש, הרי,
רבי נחמן גם דיבר על זה במקום אחר, שזה דרך אגב הדברים שייחודיים לרבי נחמן, שהוא דיבר מפני מה מי שרוצה את פרנסתו לא נותנים לו את זה מיד. למה כאילו כשמישהו, למה בעצם צריך לעבוד כדי שיהיה לך את מה שאתה צריך לאכול? למה לא יכול לתכנת את זה שמה שאתה צריך הבסיס שיוכל להיות לך בלי לעבוד? אתה יודע, כאילו למה צריך להתאמץ כל כך הרבה בשביל דברים בסיסיים? הוא הסביר שיש בזה תהליך במנגנון במציאות, שרק כשיהיה את התזמון הנכון, שאתה תתאמץ ושזה ושזה ושזה, רק אז יהיו דברים מסוימים. עכשיו, מה האמת? שהמציאות לא באמת צריכה אותך בשביל הדברים האלה, יכולה להסתדר גם בלעדיך. אבל אף על פי כן, מזווית מסוימת, יש עניין במאמץ, ויש עניין בקושי. עוד פעם אתה מיסטיקה. עוד פעם מיסטיקה. מה קשור בזה מיסטיקה? המציאות יכולה לתת לך, אבל היא לא תיתן לך. אגב, זה שהמציאות יכולה לתת לך זה הגיוני? איך? זה שהמציאות יכולה לתת לך זה הגיוני. העולם, מה, אלוהים? אז אתה מלכתחילה מפריע לך זה שאנחנו עושים האלוהים. מה זה המציאות? אלוהים, אותו דבר. אוקיי, אז יש פה איזשהו... אלוהים, אם אני אומר אלוהים זה כבר הגיוני. לא. נו? גם לא. זה גם מיסטיקה. אז למה אתה... נו, אז? אלוהים יכול לתת לך את מה שאתה רוצה? אם יש אלוהים, כן, נניח. אז יפה, אז אם המציאות יכולה לתת לך, אז נניח, נו, אז... אז המציאות בשבילך זה אלוהים. ברור, שהמציאות אלוהים זה אותו דבר. זאת אומרת, יש פה... המנגנון, אם הוא היה רוצה, יכל לסדר משהו אחר. למה המנגנון ככה ולא אחרת? אוקיי, נניח... מה הפרינציפ של המאמץ? למה בכלל צריך להתאמץ מלכתחילה? למה אי אפשר להשיג את עצמו בלי להתאמץ? למה? כשאתה אומר מנגנון שהוא יכול היה לעשות, אני מסכים. אז הוא אומר, אבל מצד שני, שאני יכול לדבר עם אותו מנגנון ולקבל משהו. נכון. מה אתה חושב? שאתה הולך לעבוד בבוקר, זה סוג של לדבר עם המנגנון. אגיד לו, תקשיב, אני רוצה. מה אחרי, תראה לי שאתה רוצה. תראה לו שאתה רוצה, תקבל כסף בסוף החודש. ברור. מה חשבת? אתה נגיד רעב, המנגנון אומר, בוא תוכיח לי שאתה רוצה לא להיות רעב. לך תאכל. לך תאכל. אני רואה שאתה לא רוצה את רעב, נעשה אותך, לא רעב. עכשיו, למה מנגנון מלכתחילה עשה בצורה שתתאמץ? מה, הוא לא יכול לקצר תהליכים? למה צריך להתאמץ כל כך הרבה להשיג רצונות? ככה, יש בזה סיבות. כשאתה תבין את הפרספקטיבה של המציאות, אתה תבין מה טוב וזה שיש חסרונות, ואז אתה לא תרוץ לפתור את בעיות העולם. שאלות על הנושא? הערות? מה אתה אומר? מה אתה מבין? מעניין. מסכים. מה הבנת אתה? מה הבנתי מכל ה... כן. וואה, המון דברים. מה? דבר. קודם כל דבר בסיסי, שבכל עסקה צריך שיהיה לה שני צדדים, קונה ומוכר. זה דבר שמאוד חשוב להבין. זה הבנתי שבן אדם בעצם צריך להתאמץ. בן אדם צריך קודם כל לעשות את המאמץ בעצמו, ואז לקוות, איך שנקרא, שירחמו עליו מהשמיים, שיהיה גם התעוררות מלמעלה להשפיע עליו. זהו, ולא, ו... לפעמים מה שנראה זה ככה, לפעמים רואים מישהו. בונים... ומתייחסים אליו לפי נקודות התייחסות קבועות במרכאות. נגיד רואים מישהו שמלמד, נגיד דוגמה כמוך. וחושבים שרגע, אם הוא מלמד, הוא בטח רוצה איזה אלף איש פה, אז למה אין פה אלף איש? למה אתה מתקמצן תמיד על האלף? למה לא תגיד מיליארד? למה אלף? מה נעשה עם אלף? מה זה אלף? זה משנה אם זה אלף או שלושה? מה זה משנה? זהו, והיה לי באיזשהו מקום, רציתי לענות לו על האקראיות, שאתה אמרת שבעצם באיזושהי, בהיבט מסוים הוא באופן אקראי ממלא לך את הרצון, אבל באופן אקראי. אז בהיבט מסוים גם ריחמו עליך מהשמיים, שאתה פה. הוא אומר, זה כמו זכית בלוטו, זה אומר שאתה ייחודי. זה כמו להגיד אלה שזכו בלוטו, מה משותף לי ולאלה שזכו בלוטו? כנראה שיש לנו משהו מיוחד. לא, היה לך מזל. כן, מה הדבר הכי נדיר בעולם? מה הדבר הכי נדיר? מה ההפך של נדיר? שכיח. נכון. למה הדבר הכי נדיר הוא הדבר הכי שכיח? נדיר ושכיח זה שני הפכים או אותו דבר? שני הפכים. עכשיו, למה זה בדיוק אותו דבר? למה הדבר הכי נדיר והדבר הכי שכיח זה אותו דבר? למה? וואי. נו, מה התשובה? מה הדבר הכי נדיר בעולם? מילוי
מילוי הרצונות באופן מלא. זה לא נדיר, זה לא, לא, לא הכי נדיר. אף אחד לא מצליח למלא. מי זה אף אחד? אתה לא מכיר, מה אף אחד? למה נדיר, ההגדרה של נדיר וההגדרה של שכיח, בסוף, בקצה, הדבר הכי נדיר, הדבר הכי שכיח, זה אותו דבר. למה? למה תכף שנגיד את התשובה, כולם יגידו זה הגיוני, ועכשיו אנשים לא חושבים שזה הגיוני, למה? זה גם שאלה. זה נחת יסוד שיש לנו תקועה בראש. אבל איך יכול להיות שאחרי שאני אסביר את זה, יגידו נכון, ועכשיו שנייה לפני, לא ברור מה התשובה. כן, נחת היסוד שלה. אז אפילו תהיה תשובה שכבר הוסברה, וכבר נראה איפה, כבר זה נאמר איפשהו, איך זה יכול להיות? אין עובדה, הדבר הכי נדיר, כן, מה הכי נדיר? זה שכולם חושבים שיש הבדל בין שניהם. רובם חושבים? זה נדיר, זה לא נדיר, זה שכיח. סליחה, שזה השכיח. כן. אוקיי. וזה גם הכי נדיר? אולי יש משהו יותר שכיח מזה? טוב, מה הדבר הכי נדיר? מה זה נדיר? שלא נמצא, נכון? נמצא הרבה. יפה. מה הדבר שלא נמצא בכלל? אלוהים. לא, מה לא נמצא בכלל? מה לא נמצא בכלל? כלום. המהות. כלום. כלום, לא נמצא בכלל. מהות, לא נמצא בכלל. נכון, ומה הדבר הזה נמצא בתוך כל דבר? מהות. גם מהות. אז זה גם הכי שכיח, גם הכי נדיר. המהות, אף אחד לא ראה אותה אף פעם, נכון? אי אפשר לראות אותה, כי אין לה הגדרה. אז זאת אומרת, הדבר הכי נדיר בעולם, שאף אחד אף פעם לא ראה אותו באופן ישיר בצורה מלאה, זה המהות. למה? כי המהות זה דבר אינסופי, ללא הגדרה, ללא צורה, ללא זה. אם אתה לא יכול לראות אותו בחוץ, כי אם אתה תראות אותו, אתה יכול לראות רק חלק שלו. אם אתה לא יכול לראות המהות בחוץ, כי אם אתה פה והמהות פה, אז היא לא סך כל הדברים. אם היא לא סך כל הדברים, אז היא לא המהות. אם אתה פה, ואלוהים פה. זה לא יכול להיות אלוהים האמיתי, זה לא יכול להיות המהות האמיתית. כי אם אתה מחוץ לו, אז הוא לא הכל. אם הוא לא הכל, אז הוא לא המהות, הוא לא הראשון, הוא לא המהות. ולכן, אי אפשר לראות את המהות. אתה יכול לראות חלקים שלה, השתקפות שלה, מה שזה, את המהות עצמה ישירות מלא, אי אפשר לראות מבחוץ. אפילו היא לא יכולה לראות את עצמה, כי בשביל שהיא תראה את עצמה, היא צריכה להיות שתיים, שתיים זה לא מהות. ולכן המהות אף אחד לא ראה אף פעם, אין אפשרות לראות וכו' וכו'. זה הדבר הכי חשוב בעולם, הכי מהותי בעולם, אף אחד אף פעם לא הגיע אליו. מצד שני, מה הדבר שאף אחד לא יכול לראות בלעדיו? מה הדבר שבכל מקרה נמצא בו? אבל מה ההוכחה שהיא קיימת? מה זה מהות בכלל? מה זה מהות? בוא נגיד שזה הכלום שממלא את הכל. אז זה מה שאמרתי, זה. אבל מה ההוכחה שהיא קיימת, כאילו? אני חושב שהיא לא קיימת. כי אנחנו... שמעת, עניתי לך, עניתי לך. גם אם היא לא קיימת... אז יכול להיות שהצורות מתקיימות ללא מהות? מה זה ללא מהות? יכול להיות. נכון. יכול להיות שהצורות מתקיימות ללא מהות. ואז אם הן מתקיימות ללא מהות, אם הצורות הן ללא מהות, אז מה ממלא אותן? כלום. כלום. מה אמרתי? שמה זה המהות? כלום. ואם תגיד, אם המהות הייתה משהו מסוים, אז אתה יכול להגיד, מי אמר שמה שממלא אותם זה חומר ירוק, אולי ממלא אותם חומר כחול. אבל מה אמרתי? מה שממלא את כל הצורות זה כלום. עכשיו תגידי, מי אמר שמה שממלא אותם זה כלום? אולי לא ממלא אותם כלום. זה אותו דבר, אז עדיין כלום ממלא אותם, זה אותו דבר, הגענו לאותו המסקנה. המהות זה לא משהו מסוים שאת אומרת, מי אמר שזה נמצא, המהות זה כלום. אם יש הגדרה זה כבר זה, אז זה לא מהות, המהות זה כלום. המהות זה כלום. אז אם תגיד, אולי אין מהות, נכון, אין מהות. אולי אין מהות. אז מה, אז אין מהות. אז מה מחבר את הכל? כלום. מה אמרתי? שמה מחבר את הכל? כלום. אבל זה נושא אחר עכשיו. זאת אומרת שקיים רק מה שאנחנו רואים? זה נושא אחר, נושא אחר, נושא אחר. בין כך ובין כך, מה הדבר הכי שכיח? המהות. מה אני בכל מקרה נמצא בכל דבר? מה הדבר שאתה לא יכול לעשות שום דבר בלעדיו? המהות. מה אני מנסה להגיד? כך נגיד את מה שאני מלמד. היבט מסוים. מבית מסוים אתה יכול להגיד כמה אנשים מבינים, כמה אנשים זה, נגיד X. אבל מצד שני, אם אתה תסתכל על המהות של מה שאני מסביר, אז מי שיש לו שכל, או מי שיש לו יותר שכל, באופן יחסי יש אנשים פה שיש להם יותר שכל, אז אתה מגיע למצב שכשאתה רואה טלוויזיה או רואה מה שאתה לא רואה, אתה אומר, הנה בדיוק הם מדברים בדיוק על התופעה הזאת, בדיוק הם בוחנים את זה מאיזה כיוון. כי בסופו של דבר כל המנגנונים עובדים לפי אותו מנגנון. זאת אומרת שיכול להיות, נגיד, תיאוריה, נגיד שאני מסביר פה איזה תיאוריה, שזה מתחבר להתחלת השיחה, שאמרתי לך, מה זה נקרא ללמוד ממני? ללמוד ממני זה ללמוד ממני פיזית, מהגוף הזה, או ללמוד את הרעיונות האלה. אבל הרעיונות האלה הם בכל עולם נמצאים. כאילו, הדבר הכי מפורסם בעולם זה הרעיונות האלה. אלא מה? במינונים שונים. או בלבושים שונים. אם אתה נגיד תלך, נגיד, לכל נושא שתבחר, ואתה תלך לאלה שחוקרים את הנושא,
אתה תראה שכשהם חוקרים את הנושא, הם חוקרים אותו בדיוק, אם אתה תקשיב טוב טוב למה שהם אמרו, אתה תראה שהם בדיוק אמרו את מה שאמרתי פה, רק הם החליפו כמה מילים. אולי גם הם לא יודעים את זה, אבל גם אתה לא, גם אתה שאתה פה, אתה לא הבנת שהם אמרו את זה שם. מה שאני בא להגיד, שהמהות של מה שאני אומר, היא בכל מקרה כולם מדברים אותה כל הזמן. כאילו זה לא משהו שהוא... זאת אומרת, יש שיטות לימוד מסוימות, שזה לימוד שהוא לא... שאפשר לומר שהוא לא שורשי. לימוד שמלמד משהו מסוים. ואז יכולים להיות מערכות שהתקיימו באופן שלא מושתת על השכל הספציפי הזה. לעומת זאת, מה שאני מלמד פה זה סוג של שכל שהוא כאילו מקיף את כל השכלים. הוא סוג של איזו פרספקטיבה שמקיפה את כל הפרספקטיבות. ואין שום אפשרות שפרספקטיבה תתקיים בלי הפרספקטיבה הזאת. לכן גם אם אתה לא לומד, אתה באופן יחסי אתה כבר לומד בלי שאתה יודע שאתה לומד. משהו מעין זה. לכן זה אותו דבר פה, אתה יכול להגיד מצד אחד זה הכי מפורסם בעולם, מצד שני זה הכי לא מפורסם בעולם. כי מה שאני באמת חושב, אתה אף אחד עוד לא שמעת אותו אומר את זה, אפילו אותי עוד לא שמעת אומר את מה שאני חושב, אבל מצד שני, את מה שאני באמת חושב כולם יודעים, רק שהם לא יודעים שהם יודעים, או, לא יודעים, או עוד לא הבינו שהם יודעים נגיד. מה זאת אומרת, אם אתה תלך לקצוות, לקצה של הקצה של הקצה, אם אתה תיקח מה המהות של המהות של המהות של מה שאני מלמד, את זה אתה כבר יודע עכשיו. מה אמרתי לך? שבסוף, בסוף, בסוף, אתה תראה שמה שהסברתי לך, תגיד, רגע, זה כבר הייתי ככה מלך התחילה. משהו מעין זה. אוקיי, יש לי שאלה בקשר לזה שאתה אמרת שהמציאות רוצה שאתה תתאמץ כדי להגיע למשהו. מהיבט מסוים. מהיבט מסוים. האם תפילה זה גם מאמץ? כן. מה זה תפילה? הבעת רצון. כשאתה הולך לעבוד, זה סוג של תפילה. הדתי מתפלל, ואתה הולך לעבוד, מה ההבדל? מה זה לעבוד? לגלות רצון. כן. להראות שאתה רוצה את התוצאה של העבודה. זה סוג של תפילה. זאת אומרת, דתיים יכולים להסתפק בתפילות ודברים לבוא אליהם. הדתיים... אם אתה תעבוד ותשלם מס הכנסה, אז אם הם יתפללו, הם יוכלו לקבל כסף. לא, שאוהלם לי מס הכנסה. תראי, אתה מתפלל לאלוהים הנכון. נכוונו לאלוהים הנכון. טוב, שאלות על זה לנושא? אתה הבנת הכל? לא. אה? לא הבנת הכל? אז אני אגיד לכם במשפט אחד. בסופו של דבר, הלימוד מתבטא ביישום היומיומי. הוא אחד מהיבטים. והיישום היומיומי זה אומר לפרטי פרטים. לפרטי פרטים, לא טוב, בבוקר אני בשעה 2 אני עושה משהו, לא. האם באמת אתה לוקח רעיון ואתה באמת לפרטי פרטים, אתה אומר, אני רוצה לבדוק אם זה אמת או לא ביום יום, אני רוצה ללכת, דוגמה, קחו נגיד את הסיפור של מה שהסברתי הרבה מאוד פעמים, לפני שנותנים תשובה, קודם כל לבדוק את השאלה. עכשיו מישהו עשה איזה הטעיה בפייסבוק, שם איזה שאלה, כמה אנשים רצו לתת לו תשובה בלי שהבינו את השאלה? מאלו שלא למדו פה? מאלו שלא למדו פה, אלה שלא למדו פה, לא למדו פה, אלה שלמדו פה. או על אלה שאפילו חשבו על תשובה לפני שהבינו את השאלה. הרעיון, עכשיו מי נגיד לדוגמה, נגיד יכול להחליט לעצמו, לקחת את הצעה אחת שנראית לו הגיונית, ונגיד אין בעיה, שבוע אני שם לב לזה. שם לב לזה שאני לא נותן תשובה לשאלה עד שלא הבנתי את השאלה על בורי, עד שאני לא בטוח שהשאלה נכונה, לא אכפת לי מה התשובה. כמו האדון הזה, שהוא שואל שאלה, הוא אומר, למה ככה וככה וככה? ואז הוא כבר מסיק מסקנות, אבל השאלה בכלל לא נכונה. יש בכלל הנחת יסוד בסיסית, שבכלל הנחת יסוד לא נכונה. תראה, אני עושה את זה בשביל המשחק, אם הייתי חופר... ברור שזה בשביל... ברור זה בשביל המשחק. מה שאני בא להגיד, הלימוד בסופו של דבר נמדד גם ביישום הממשי. עכשיו, ברמה יותר גבוהה אתה לא צריך לשים כלום, לא צריך ללמוד כלום, אוקיי? אבל בהנחה שאתה רוצה ללמוד, אתה אמור לא רק ללמוד את התיאוריה, לתת הרצאה על משהו. אמור ליישם. אמרת משפט, זכרת שזה סובייקטיבי? אמרת נגיד הוא, כמו עוד פעם האדון הזה נגיד, הוא אומר נגיד, הם הגיעו להבנה, אולי הם הגיעו לחוסר הבנה, אתה זכרת שהבנה זה סובייקטיבי ולא אובייקטיבי? אתה לקחת עובדה שהם חושבים בצורה מסוימת והגיעו.